אוו! הנרגילה! שדי יתמלא ברחמים, עלית בזזי, אל שדי יגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול, ברכה והצלחה, וסייעתא דשמיא גדולה, אמן. כל אשר תפנו ונפנה, נשכיל ונצליח, אמן. השם ישמור עליכם, השם ישמח אתכם, השם ייתן לכם שפע, ברכה, הצלחה, תשובה שלמה, יראת שמיים, אמונה, ביטחון וכות בהשם יתברך, סייעתא דשמיא גדולה, כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו. אמן ואמן, כן יהי רצון. בריאות, הצלחה, סייעתא דשמיא, יראת שמיים, אמונה, ביטחון וכות בהשם יתברך. אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום. אמן, אמן ואמן, חיים טובים על כולם, אמן. הטלפון שלו אצלי. השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא בכל עולמות. השם ישמח אתכם, השדה ישמח אתכם, למה זה לא בדיוק?
שמגזור עליכם חיים טובים, הצלחה ושיהיה לנו בכלל. תודה, מה נשמע? השם יצליח אתכם בכל, אמן. השם יצליח אתכם, השם יצליח אתכם בכל, אמן. שדה יברך את כולם. יש לנו תורך פחות לתורכים של בטל. איפה החוק השנייה? אם אפשר לדבר קצת על החיים וכל זה, כי יש פה אנשים ש... קצת, כן. רציתם סיפור חיים גם. גם, כן. כי יש פה אנשים ש... קצת שבת. כן, דברים כאלה, הרב. דברים כאלה. הרב, דברים כאלה, כן. לא, לא יותר מדי, ליאור, לא יורא שלום. זה היה טוב מקודם, אדם. נבדתי, לפי שנייה נבד. השתבח הבורא בכל עולמות. יש איזה סאונד, רובן, יש איזה... אולי קצת הסאונד, אולי. זאת אימא ליאור? אימא שלך זו? כן, זאת אימא. השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא. השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא, השתבח הבורא. השתבח בכל העולמות, השתבח וישרף זרע עמלק, אמן. תגידו אמן. ונחה זרע עמלק וקודשא בריך ישרוף את איראן, אמן. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה, אמן. כן, נסיעה לנשמעיה. ראשית כל, כמובן, אנחנו מברכים ומודים למי שאמר והיה עולם, למי שאמר והיה עולם. השתבח הבורא. כן, מברכים ומודים למי שאמר והיה עולם, השתבח הבורא בכל עולמות, ורוצים לברך לבעל הבית, איך השם כבודו? אוריאל היקר בן אמא, הרב אוריאל, זיכוי הרבים כזה, הכנסת אורחים כזו, והרבנית שתחיה, אוריאל בן אסתר, נוריאל בן אסתר, ורחל בת רגינה. רגינה, וליאור היקר, הבן היקר שלהם, הנסיך, השם ישמח אתכם, אמן. אל שדי יבטל מעליכם כל גזרות קשות ורעות, יגזור עליכם חיים ארוכים, טובים ותוגנים, תשובה שלמה, יראת שמיים, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, שפע גדול, כל מיני ומילי דמיטב, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. ובכלל, כל הקהל הקדוש הזה, תביא את המצלמה ככה, פה. בסייעתא דשמיא, להחליט בדיוק. כי כל הציבור... הבנתי. השתבח הבורא בכל עולמות. אז ככה רבותיי, השם ישמח אתכם, השם עליכם תחיו כולם, אמן. הבנים, הבנות, ברוכים העומדים והיושבים, ברוך הבא בשם אדוני, גדל והתקדש מרבה על ידכם ועל ידי זרענו לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם רבותיי תחזרו אחריי, כולם, כולם יחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי. והריני מתחרט חרטה גמורה. על כל מה שהחסתי את בורי. והריני רוצה לעבוד את בורי. עבודה שלמה, עבודה תמה. עוזרנו לא ישנו. על דבר כבוד שמך, והצילנו, וחפר על חטאותינו, למען שמך. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. אני אגיד פסוק, תגידו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננהו, אמן.
והנה עמד אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אשריכם ישראל. מי שיודע מה זה ההקדמה הזאת? מה העניין של חטאתי, עביתי, פשעתי? בשביל מה כל זה הרב? תתחיל את הדרשה, חזק וברוך. למה להעריך על הציבור? מה אתם אומרים רבותיי? למד אתכם יסוד, מה שנקרא בשפה שלנו לפנים. כן, בעזרת השם יתברך. כן, יסוד מאוד מאוד חשוב, צריך לדעת, רבותיי, הזוהר הקדוש אומר, מלכות הדעה רק כמלכות הדרכיה. תמיד שיש פנים חדשות, משתדלים לעורר על הדבר הזה, ועד רבה, גם מי שאיתנו ושמע את הדברים, יהיה לו חיזוק, עוד חיזוק על הלב להתחזק בדבר הזה, שזה יסוד אדיר בעבודת השם. אני אומר בעזרת השם, על פי החוכמה בינה ודעת, שהשם יתברך חנני במעט, שזה עיקר העיקרים בעבודת השם. הזוהר הקדוש אומר, מלכות הדערה כמלכות הדרכיה. המלכות בארץ כמו המלכות בשמיים. שמעתם על הדג, על הפרנה? איך קוראים לך צדיק? לידור. לידור היקר. התפסת, ראית? בוסענק. לא להתבייש, רבותיי, קודם כל דבר ראשון, לא להתבייש, להרים את היד. כן, יש שאלות גם בעזרת נשים, גם בעזרת הגיבורים. כל אחד, יש לך שאלה אח שלי היקר, אתה הולך איתה הרבה זמן, הרב תוכיח לי, הרב תגיד לי אם ככה אז איך ככה, ואם היה ככה אז איך יכול להיות שילד קטן ככה, מת, נפטר בגיל וכולי, איך יכול להיות צדיקים, לא יודע מה, נלך הכי רחוק, סיאנסים, חיים לאחר המוות, הרב מישהו חזר מעולם האמת, הרב מדבר תורה, מדבר עולם הבא, חיים לאחר המוות, יש מישהו שחזר משם, דין הקבר, יש דבר כזה, דנים את האדם בתוך הקבר, חיבוט הקבר, זה קיים הדבר הזה בכלל? או שזה סתם המצאות, הדברים כתובים על פי הזוהר הקדוש? או שהעולם מצפצפים, אבל באמת אין לזה יסוד. לא יודע מה, כל מה שעולה לכם במחשבה, כל מה ששמעתם בחיים, כל מה שאתם רוצים לדעת, לא להתבייש. להרים את היד, הרב מכילה, אלף מכילות, יש כבוד וחזק וברוך, אבל אני רוצה תשובה, אח שלי, אני באתי לפה, רוצה לחזור בתשובה. לא באתי להעביר את הזמן, פצח גרעינים, וואלה, יאללה, כיפק. אנחנו לא בהיכל התרבות, אח שלנו גיבור. אנחנו באנו לשיעור תורה, נשמה. לא בהיכל התרבות. באנו להתחזק ורוצים לקבל את האמת. רוצים לשמוע את האמת ורוצים לדעת את האמת. אז עד רבה, תדעו לכם נאמנה. לפתוח את הדברים. הרב, מה העניין של זרע לבטלה? זה כל כך אמור. מה העניין של אבו נידה? מה זה גויה? באמת גויה זה 7 שנים רעות? מה יש את איש? כל החיים של האדם מדחי אל דחי, אין לאדם מנוחה בעולם הזה אם הוא נפל עם אשת איש, אם הלך לבית מלון והזמין לא עלינו לא עליכם, ואותה בחורה הייתה אשת איש, או שהלך לאיזה מועדון, בסוף התברר לו בבוקר, אחרי כל הסטלה, אף לא כל הסטלה וכו' וכו', בסוף התברר שזה אשת איש, מה הוא מזיד או שוגג? הוא צריך תיקון, לא צריך תיקון, מה הדין שלו בשמיים? לשאול את הדברים רבותיי, מקלל אבי ואמו, זה נכון מות יומת? מכה אבי ואמו מות יומת? זה נכון מי שמקלל את אבא, את אמא, יש עליו גזרה קשה מאוד שהוא לא רואה אור יום על פי התורה הקדושה. זה נכון חס ושלום. לשאול את הדברים, רבותיי, זה ההזדמנות. אין הזדמנות כזאת, תדעו לכם. זה הזדמנות פז שאין כדוגמתה שבורא עולם פתח לנו חלון. ועד רבה, שימו את הדברים על השולחן. הרב, אני מסתול, מעשן, מניח תפילין, כל היום בנגים, ובין לבין רוצה להניח תפילין לעשות שמה ישראל. מה הרב, זה הולך או לא הולך? צריך להיות צחי בשביל שמה ישראל, לא אפשר גם להיות בסטלה. מה שבא לכם, לא יודע מה, אני פותח לכם את הדברים, הרבנית, הרב, כבוד הרב, יש לי חבר, אני נכשלת, לא נכשלת, מה לעשות, חיים ביחד, הרב, אתה יודע, לא גדלנו במאה שערים. בקיצור, רבותיי, אתם יודעים מאיפה באתי? פתוח. מהתחתית של התחתית, השם ישמח אתכם. קודשא בריך הוא לא בחינם, העביר אותי את מה שהעביר אותי. אף אחד פה לא יכול לקום מחילה מגבותכם, כן, זה לא גאווה. גאווה יפה למי שאמר והיה עולם. כתוב, אדוני מלאך גאות לבש. ההצטלה של מי שאמר והיה עולם נאה לו. ברוך שאמר והיה עולם, ברוך אומר ועושה. ברוך גוזר ומקיים. נאה למי שאמר והיה עולם. מה אנחנו? טיפה סרוכה. תראה בן אדם חור אחד, נגמר אח שלי, מדבר סינית. תחיל לגמגן, כמו תינוק, מחליפים לו חיתולים, טיטולים. בן אדם, גנגסטר, שם, עניינים, עשה עולם ומלואו, תראה איזה חור קטן, איזה ברית קטן במוח, נגמר השירח שלו. זה יוצא לטיול, נגמר, זהו נשמה, החזיק במנורה, בלמפה.
אם לא קודשא בריך הוא ייתן חיים, והוא רחום יכפר עוון. אבל לא בחינם בורא עולם העביר אותי איפה שהעביר אותי, אם זה בתי סוהר, אם זה באמסטרדם, גרמניה, תאילנד, בולגריה, מרוקו, בעולם, בכלל כל מה שעברנו, בתי סוהר בחוץ לארץ, בתי סוהר בארץ, הייתי מת, בן אדם פירק עליהם מחסנית, הייתי מת, יש לי כדור בריאה. לא בחינם עברתי כל מה שעברתי, אלא בסייעתא דשמיא שהיום אני אוכל, בסייעתא דשמיא לי גם את הצד של העולם ההוא וכו' וכו', וגם את העולם של התורה ויראת שמיים, לשבת בבית מדרש קרוב ל-20 שנה ללמוד תורה 10 ו-12 ו-14 שעות ביום. זה לא לערב נס קפה לאכול בפלים. ישבתי, למדתי עד שהשתבח הבורא. עד שכבר איבדתי את כל הכוחות שלי, הכל השקעתי על התורה הקדושה. בורא עולם יעיד על זה. השתבח הבורא בכל עולמות. אז לא בחינם הקדוש ברוך הוא סיבב את הדברים, וזכיתי לשמש גם את גדולי ישראל. את גדולי ישראל. אז בסייעתא דשמיא תדעו לכם שיש לכם פה הזדמנות פז לכל שאלה, לכל מה שרציתם לדעת, גם על תיקוני עוונות. אדם שנפל עם אשת, ישמע הדין שלו, זהו נגמר? נשפכה הפרטיה, זה אין לו חלק לעולם הבא? זהו, זה אדם הזה נמחק מהכדור? אדם שנפל עם גויה, אין לו חלק לעולם הבא? לא, יש תיקונים. אז מה התיקון לעוון עידה? מה התיקון לעוון גויה? מה התיקון לעוון אשת איש? או מה התיקון למי שעבר על כיבוד הורים? חס ושלום היה בבלבולים וכולי, אבא לחץ אותו, הרים יד על אבא, או דחף את אמא, או קילל אותה. חס ושלום, מה התיקון? מה התיקון? אבותיי, לא להתבייש, להרים ידיים, בסייעתא דשמיא לשאול שאלות, בסייעתא דשמיא נפתח את הדברים. אחרי השיעור הזה יש לנו סעודה באוטו כי יד המלך לרבי שמעון בר יוחאי. זה ערב ראש חודש, מי שלא יודע, אנחנו נוסעים לרשב"י הקדוש, פותחים שם שולחנות, עושים תיקון של הבן אישך אל קבר הצדיק של רבי שמעון בר יוחאי. מי שירצה להמשיך לרבי שמעון בר יוחאי לבוא איתנו, עד רבה, זכות הצדיק, התן האלוקים, מחיי מתים, יעמוד לכם שתראו ניסים ונפלאות בלנו לזרנו לעולם, אמן ואמן. אבל אנחנו לא מוגבלים בזמן, הזמן הוא שלכם, קודשא בריך הוא מעל הזמן, מה שתרצו אני פה לכבוד מי שאמר והעולם ולכבודכם. אז בסייעתא דשמיא אני מקווה שהדברים ברורים, להרים את היד, לשאול שאלות, מה שעובר עליכם, לא להתבייש. התורה דיברה לכולם, קודשא בריך הוא ירד עד ל... אי אפשר לתאר עד לאן. אם אציע שאול, אם אני ארד לשאול תחתית, הנה כה, אומר דוד המלך. אם אשק שמיים, שמעת. זאת אומרת, לית אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי ממי שאמר והיה עולם. רק תגיד, אבא, אני רוצה לחזור בתשובה. אבא, אני רוצה להתקרב אליך, אבא. קשה לי עם הסיגריות. אבל באמת, חוץ מהסיגריות, אני מוכן לשמור שבת. אז עד רבה נשמה, בוא תוכיח את עצמך. בוא תראה שבאמת זה רק הסיגריות. וזה לא אומר עכשיו שזה מותר, מותר לאשן. גם בזה לאט לאט וכו'. אבל אדם יעשה עד איפה שידו מגעת, וקודשא בריך הוא לא ימנע טוב להולכים בתמים. הבא להיטהר, מסעין אותו. בסייעתא דשמיא אני אתן לכם כמה רעיונות, אני אתן כמה נקודות, גם על החיים שלי, על המוות, קצת סיאנסים מבתי סוהר, קצת דברים שנקלטתי בחדרים, מה לעשות בכל זאת, והוא רחום יכפר עוון, לא תמיד אפשר לצאת מהחדר שלו, והדלת סגורה, ויש מנעולים, ויש ספירה, ואף אחד לא יכול לפתוח את הדלת. צריך שיבוא המפקד בצוהר בשביל שיפתחו את המנעולים האלו אחרי ספירה. ואני אספר לכם בסייעתא דשמיא קצת חיבוט הקבר, קצת מהקבר, עולם הבא, נשמות, קצת תיקונים, מה זה זר על בטלה, מה זה נידה, מה זה גויה, מה זה גוי, אישה שנכשלה עם גוי. נדבר קצת, נפתח את הדברים, והוא רחום יעזור לנו, קודשא בריך הוא ירחם על הנשמה שלנו, על הניצוץ הקדוש שבתוכנו, שיזכה אותנו לחזור בתשובה שלמה לפני שיקח אותנו מן העולם. כי כולם עוברים וחולפים בעולם. בתי גברות מלאים ושמות יש על מצבות. הרבה עשירים חרוטים שם על המצבות, הרבה שמות, הרבה בחורים טובים, הרבה דוגמניות על המצבות. יש הכל. השאלה, מה אדם רוצה? השם ישמור, נכון, השם ישמור. אבל איך אמר הבן ישחי הקדוש, אם הרבנית תגיד השם ישמור, והיא לא תעשה כלום, ובעלה יגיד בעזרת השם, וואלה לכיפק, בעזרת השם, והיא השם ישמור, השם ישמור, מה זה יעזור השם ישמור? באמת שהשם ישמור וייתן לנו דעת, דופקים על העצים, אני רואה שמדברים על איזה משהו, אז אומרים להיסטר, להיסטר, דופקים על השולחן, אני אומר לו, לא, צדיק, תדפוק על הרסי, לא רשי, רסי, רסי, תדפוק על הרסי, אולי יכנס התפילין, אולי תארת המשפחה, אולי תתחיל לברך על מה שאתה אוכל, נשמה. אולי תבין שאתה יהודי ואתה לא אינדיאני, נשמה, אללה הוא אכבר ייקח אותם, אמן. בסמילה ייקח אותם, אמן. למה ערבי בורש שטיח ומתפלל? מה קרה עם אח וידח? השתבח הבורא בכל העולמות.
מה קרה, איחור כפרה עלינו? אז אתה יהודי נשמה, אתה אורגינל נשמה. אתה לא תתפלל, אתה לא תוציא את התפילין, תגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ודאי, השתבח הבורא, את לא תדליק כנרות שבת, תתפסי את הסידור, אדוני שפתי תפתח פי יגיד תהילתך. ודאי, ודאי. אז ככה, בסייעתא דשמיא רבותיי, ביקשו ממני, אני הולך על פי הנחיות, כן? מה שאומרים לי אני עושה, כתוב כל מה שאומר לך בעל הבית, עשה חוץ מזה. זה גמרא, בואו נפתח בגמרא הזאת, בסדר? כתוב, כל מה שאומר לך בעל הבית, עשה חוץ מזה. נוריאל? נוריאל אומר לי עכשיו, הרב מנחם, אני מכבד אותך, חזק וברוך, עד כאן רציתי את הדרשה. מספיק, הרב. הרב יקבל את הציוד, ייסע לרבי שמעון, יקדים את הנסיעה. בסדר, חזק וברוך, נוריאל, אני קם, נשק אותה על הראש, עושה לו מי שברך אבותינו, ונוסע בעזרת השם. כל מה שיאמר לך בעל הבית, עשה. חוץ מזה. מה זה ההמשך הזה? אף פעם לא הבנתי. למדתי את הגמרא, בעל הבית יגיד לך, קום, צא, תגיד לו, לא רוצה. כל מה שתגיד לי אני אעשה, חוץ מלצאת. תגיד לי, אתה נורמלי? מה זה הגמרא הזאת? אלא בסייעתא דשמיא אמרו חז"ל, כל מה שיאמר לך בעל הבית, זה בורא עולם. קודשא בריחו נקרא בעל הבית, עשה. חוץ מזה. אם הקדוש ברוך הוא יתגלה לאדם ויגיד לו, תשמע, אין לך חלק לעולם הבא, אל תשמע לו. כי קודשא בריחו חקק בתורה הקדושה, אין לך דבר העומד בפני התשובה. אתם יודעים מי הריש לקיש? אומרת הגמרא, ריש לקיש, ריש זה ראש. לקיש שודד. ראש השודדים היו רוצחים, היו אונסים, היו גונבים, היו שודדים, הכל עושים. ריש לקיש חזר בתשובה. איך הוא חזר בתשובה? הוא ראה את רבי יוחנן שהיה יפה תואר, טובל במקווה. אומרת הגמרא, לא היה לו זקן, הוא היה נראה כמו אישה. היופי שלו היה נדיר מיוחד, אומרת הגמרא. הגמרא מנסה לתאר את היופי שלו, סתם ככה אני זורק לכם את זה, שיהיה לכם קצת אינדיקציה, קצת ככה להבין. הגמרא אומרת, תיקח כוס של כסף, גביע כסף, שים עליה גרגירים של רימונים, שיהיה הדמומיות עם הכסף. שים את זה בין הצל לחמה, תקבל את ההברקה, זה קצת מהיופי של רבי יוחנן. אתם מבינים מה זה רבי יוחנן? קצת מהיופי שלו, קצת איזה נגיעה לסבר את האוזן. האדמומיות והכסף והברקה של השמש, הברק הזה זה חלק מהיופי שלו. הוא הלך לטבול במקווה. היו לו פאות יורדות ארוכות, לא כמו שלי קצרות קטנות. בסייעתא דשמיא. כשהוא יוצא מהמים זה היה נראה כמו שיער ארוך. ריש לקיש, ראש השודדים, מה ראה בחורה טובלת במקווה. דפק ריצה. וניתר משהו כמו, הגמרא מתארת את זה, משהו אדיר, 30-40 מטר. אפשר לתת קפיצה כזאת? זה משהו שזה מעל הטבע בכלל. כשהוא הגיע לרבי יוחנן, הוא התקרב עד אליו, הוא חשב זה אישה. אז הוא אמר לו, בואנה, איזה יפה אתה, ככה וככה, הצדיק. הצדיק, יסוד העולם, איזה יפה אתה. הוא אומר לו, מה זה היופי הזה? שופרח לנשי. הוא אומר לו, היופי שלך זה לנשים. הוא אומר לו, וחילך לאורייתא, והכוח שלך קפצת קפיצה כזאת, חשבת שזה אישה, אם יש לך כוח כזה, הכוח שלך תן אותו על התורה, ותהיה אדם גדול בעולם. אז הוא אמר לו, רבי יוחנן, אמר לו, תשמע, תחזור בתשובה, אני אתן לך את אחותי. יש לי אחות יפהפייה, פי כמה וכמה יותר ממני. תחזור בתשובה, אני אתן לך אותה. קבל עצמך עול תורה, והוא קיבל על עצמו. אמר לו, עכשיו סתם ככה בשביל ה... מה שנקרא בשביל הספורט, אח שלי. עכשיו, לך תקפוץ את הקפיצה שקפצת אחרי שקיבלת עול תורה. הוא לא הצליח. כי עול תורה זה תורה. להיות עבד השם, להיות יהודי בעולם, זה עבודה. אם ישאלו אתכם פעם, מה זה הדבר הכי קשה שיש בעולם? הכי קשה והכי קל, ככה אני קורא לו. הכי קשה זה לחזור בתשובה, להיות יהודי מושלם. אבל כשאתה עומד במקום הזה, כבר בורא עולם עשה אתכם על כנפי נשרים. באמת, מי יעלה בהר אדוני? ומי יקום במקום קודשו? שתגיע למקום הזה, זה כבר פלא. שם זה כבר אבו חצירה. זה אביר יעקב על השטיח, על המחצלת, שם המרחב באוויר. שם זה סייעתא דשמיא, שם מסר אתכם על כנפי נשרים. הרב, איך אפשר לשמור את הברית? בוא'נה, אני שמרתי כמה שנים, ככה וככה. יא שוטר, יא סמוי. את זה אתם רוצים, כולם, נו, עוד קצת הרב. יא מלשין, שתבח הבורא בכל העולמות, לא יכול לשמור את הברית. אז מה, טיפול בחקירה, זהו, אתה מתפוצץ, אתה נהיה את ביה הנשמה, לא יכול להתאפק, לא יכול חקירה 10 שעות, 14 שעות הרב, מה קרה לך? תהיה גבר, תהיה ג'דה אח שלו, תהיה גיבור, מי ששומר את הברית, הוא באמת לא מבין איך אפשר לשמור את הברית. אם אתם שואלים איך אפשר לשמור את הברית,
אני מסכים, באמת. זה דבר שבהבנה שלנו זה אי אפשר. אבל ברגע שאתה נכנס בשמירת הברית, זה נקרא פלא, אומר רבי שמעון בר יוחאי. מה זה פלא? פלא זה לית מחשבה, תפיסה בחכלל, אומר אליהו הנביא זכור לטוב. כשאתה רוצה לשמור את הברית ואתה מקבל על עצמך לשמור את הברית, אתה מקבל כוחות ממי שאמר והיה עולם. קודם כל קודשא בריך הוא ויגער אדוני בך השטן וידום אמן. קודשא בריך הוא גוער בשטן. רק אל תראה פריצות. אל תיחשף לפייסבוקים, לאינסטגרמות, תיזהרי הרבנית, אל תעלי תמונות ותעשי שיתופים. הוא עשה לי לייק, קודשא בריך הוא דונט לייק את. תיזהרי, לא לעשות שיתופים, קודשא בריך הוא דונט לייק את. תיזהרו מהלייקים האלו, זה גיהני גיהנם, השם ישמור עליכם. אל תעשי שיתופים, קיבלת תמונה אח שלי? שרוף אותה. מה זה שרוף? אל תעשה שיתוף, שבור. תמחוק את זה. באותו רגע, זה את רצון. תבחנו אותי רבותיי. הרבנית, אני אומר לך, קבלי על עצמך, את רוצה עכשיו להעלות איזה תמונה לא צנועה. הייתי בדבריה, עשינו קצת בננות, עשינו קצת פה ושם. רוצים להעלות תמונות, הרבנית, לאיפה את רוצה להעלות הבננה הזאת? לאיפה את רוצה להעלות אותה? את לא יודעת לאיפה זה מגיע. וכמה מערערים, וכמה נכשלים, וכו' וכו' וכו'. והשם ישמור ויציל. אני באתי מסוף העולם לזכות אתכם. הרבנית שמעלה תמונה, היא מזכה את הרבים. מה קרה לך אח שלו? אתה יודע כמה צפיות יש לה? אתה יודע כמה רואים אותה שהעלתה את התמונה שלה? אתה יודע כמה פוגמים, כמה מקלקלים? רק לסבר לכם את האוזן, יש לי ישיבה לבעלי תשובה בחסדי שמיים. ישיבת הבן איש חי, כולכם מוזמנים. אתה שתרצו שבת, קשרו, תגיד, הנה המשגיח בסוף. רואים את המשגיח? זה המשגיח של הישיבה, מתחבא שם. וסייעתא דשמיא. וסייעתא דשמיא, מי שרוצה לעלות שבת, יעשה טלפון, יגיד לי, הרב, אנחנו עולים 10, עולים 20, עולים 30, כמה שאתם רוצים. אנחנו נתכונן, הכל טוב, השתבח הבור, לא צריך להביא שום דבר. תביא את עצמך, בסייעתא דשמיא, עם הרבה מצב רוח, ותקבל שבת לפנים, עם דג מרוקאי חריף, מה שאם אתה לא אוכל חריף, יש גם לא חריף. אתם תהנו, חבל לכם על הזמן. אתם יודעים מה זה מאה שערים? מה זה שבת של מאה שערים? אתה הולך מסתול. אתה בסטלה בלי להיות בסטלה. אתה בסטלה בלי כלום, לא צריך זה. אתה משתבח הבורא בכל... רק אתה נושם את האוויר של מאה שערים. איזה קדושה, איזה שמחה, איזה נחת, איזה שלווה. אני אומר לכם, אין דברים כאלו. אין דברים כאלו. מי שרוצה, כתוב תואמי החיים זכו. מי שרוצה באמת לטעום מה זה שבת, יעשה טלפון. יגיד הרב, אני עולה שבת. גם הרבניות, יש מדרשייה לבנות. כבוד הרב, אני רוצה לעלות שבת עם עוד 2-3 חברות, ברוך הפה הרבנית. תבואי, תצאי בירושלים. תחשבי שזה יום הכיפורים. אבל באווירה פי מיליון יותר ויותר ויותר. לא מתארים לעצמכם מה זה אווירה ירושלים מהשערים. בקיצור רבותיי, התגדל והתקדש שמרבה. זה ככה במאמר מוסגר. כל מי שרוצה לבוא שבת להתארח, ליהנות, יעשה טלפון. בסוף ניתן טלפונים, יעשה טלפון, יבוא, יהנה, ישתבח הבורא בכל עולמות. רבותיי, התגדל והתקדש שמרבה. אני קצת הייתי בעייתי, אתם יודעים. ככה, מי שיודע, יודע, מי שלא יודע, לא יודע, אבל קצת לספר לכם, היה לי ארגון שמוציא יהודיות מערבים. אבל מה זה מוציא? פוצץ. מטענים, יריות וכו' וכו'. באים להוציא יהודיה, לא רוצים להוציא אותה. רוצים להרוג. אני בא להרוג, כמו שאתם שומעים. שתי כלים, לא עם ברזל אחד, עם שתי ברזלים. שלא יתפס, אחד נתפס, אפשר להמשיך עם השני. השם ישמור אתכם. ישבתי הרבה שנים בתי סוהר. השם ישמור עליכם. הוצאתי יהודיות במסירות נפש. מסרתי את החיים שלי על הדבר הזה. בעקבות אונס שאנסו בחורה, לא עלינו, לא עליכם. אצלנו בקריות, אני גדלתי בקריית ים, אנסו איזה מישהי, אני הייתי בן 16 בסייעתא דשמיא, גדלתי בבית לא פשוט, אבא בתי סוהר וכולי, אמא לא ידעתי איפה היא, שכונה מאוד מאוד קשה, וכשראיתי את מה שעשו לבחורה הזאת, שגם אנסו אותה וגם פיצצו אותה וחתכו אותה, היה לי צלקת מאוד קשה. אמרתי, איפה שאני רואה אינדיאני ערבי, אני שולח אותו לירח. אבל כמו שאני אומר לכם, לא מפחד מבתי סוהר. כמו שאני אומר לכם, השם ישמור אתכם. לא פחדתי לא מבתי סוהר, לא מכלום. היה לי הכל, מהכל. בגלל שהייתי עושה את הדברים האלו, כל העבריינים בארץ אמרו לי, מני, מה שתרצה, רק תבקש. אופנוע, M16, כלים, מה שאתה רוצה. מטענים, מה שאתה רוצה. אתה עושה את הדברים האלו,
מה שאתה רוצה. אל תדאגו שאני מדבר את הדיבורים האלה, ישבתי בתי סוהר הרבה שנים, עברתי, ריציתי, הכל טוב, הצלתי הרבה בנות, הרבה בנות היום נשואות בתשובה שלמה חרדיות, עם הרבה ילדים בתלמודי תורה, שהשם זיקה אותי, ברוך השם יתגדל ויתקדש שם רבה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. ואני אומר לכם, מקרים מאוד קשים, הייתי נכנס לכפר, למקום, הייתי רואה בחורה קשורה עם קולר. אני ממש מספר לכם אמת לאמיתה, בורא עולם יודע, הכל אמת. אני נכנס לתוך בית, הם גם עבריינים, זה לא רק ערבים, זה גם עבריינים. אני נכנס לבית, אני רואה בחורה, כל ארובות השיניים, העיניים שלה מרוסקות. היא חתוכה, היא מפוצצת, יש לה צוואר, על הצוואר של הקולר, משרשרת עם מנעול, היא קשורה לכבל שרץ מהמיטה, לברז, למטבח, לזה, אין לה גישה לטלפון, שתבינו. אנסו אותה, התעללו בה, דברים קשים מאוד. אני נכנס לבית כזה, תבינו מה אני רואה. אני רואה דבר כזה, זה חושך. אתה כבר לא רוצה להוציא אותה. אתה רוצה לראות להם בראשים. לראות להם בראשים. תופס את הערבי, שם לו את הברזל בראש. אני אומר לו, תפתח לה את הקולר, תפתח את המנעול. הוא פותח את זה, בסייעתא דשמיא, אני עושה לו תיקון לפנים. ממש מאפס, שתבינו, כן, בסייעתא דשמיא, הכל רעולים, הכל זה, עשיתי דברים, אין דברים כאלה, ברור למה זר לי, אתם לא יודעים כמה, ישבתי כמעט 10 שנים בתי סוהר, מתוך שגם מטושלח לא היה עוזר, מי שמבין, המבין יבין, כן, רק 10 בחסדי שמיים, והוא רחום וכפר עוון, וזה גם עם חברים טובים במרכאות, כן, שתבינו, שנעצרו, אם היו שומרים על זכות השתיקה, גם את זה לא הייתי יושב. אבל מה לעשות, יש גם בחורים טובים, לא? אחותו מתננד, בדהורים, תראו אותו תפוס, אכזרי, יושב בחקירה כמו ילדה, חצאית עקבים. מי עשה? מני אדרי, מי עשה? מני אדרי. הוא עשה, הוא עשה, הוא עשה, והוא רחום מכפר עוון. לכן טסתי לבלגיה, לחוץ לארץ. למה ברחתי לחול? מה העניין של חוץ לארץ? היה לי הרבה תיקים, היה לי 32 ניסיונות לרצח פה בארץ, ושתי רציחות, שהייתי חשוד, שהייתי חשוד בהם. עזבו שלא עשיתי הרבה הרבה דברים, שבגלל כל העבר אז הלבישו את זה עליי. איך שלא יהיה, עשיתי סידור, טסתי לבלגיה לחוץ לארץ, בבלגיה הייתי מאבטח יהלומנים, נקרא לזה ככה, בסדר? השם ישמח אתכם, מי שקצת יודע, יודע בפנים, נקרא לזה מאבטח, נוריאל, נקרא לזה מאבטח יהלומן, בסדר? הייתי מאבטח יהלומנים, ידעו שאני יוצא סיירת, גבעתי וכו'. והייתי מאבטח יהלומנים, יש עסקה של יהלומים, עושים אותה, עם מי עושים את העסקאות? יהודי שלנו צדיק, יש שם את הבורסה של היהלומים. יהודי שלנו צדיק, יושב מול אלבני, צ'יצ'ני, יוגוסלבי. אתם יודעים, אלה עם אח שימם גם רוצחים. אז הוא לא יכול לבוא ככה לעסקה, הוא שם לו את היהלומים $500,000 על השולחן. אז הוא חייב שיהיה אותו מישהו שיבטח אותו. בעסקה הזאת הוא לוקח הרבה כסף. אני יושב 10 דקות, אני לוקח בין 20,000 ל-30,000 דולר. 10 דקות עם כלים, שכפץ וכולי, יושב בעסקה, הכל שחור כמובן, וככה הייתי חי שם בבלגיה. בקיצור רבותיי, הגעתי למצב שהביאו אותנו לכיפה אדומה עם צ'יצ'נים של פירוק, באו לפרק אותנו, שתבינו, הם באו בכל הכוח, עשו עסקה, מדובר היה על 700,000-800,000 דולר על השולחן, יהלומים וזהב, כל מיני מטבעות נדירות, דברים מאוד מאוד עתיקים ששווים הרבה מאוד כסף. אני יושב במרחק מה? בסייעתא דשמיא, משהו כמו מפה לשולחן, כמו שהם יושבים פה, לערך איזה 6 מטר, 5 מטר, יושב שותה משהו, אני עם חליפה. כן, אין שם ג'ינס, מי שהולך עם ג'ינס נראה כמו ערבי, זה לא ג'ינסים, הכל ורסאצ'י, פרה וכולי. בסייעתא דשמיא שותה איזה משהו, כאילו אני לא איתו, ואני בקשר עין איתו עליו, שומר עליו. בקיצור, שוט. בן אדם הוציא ברזל, דורך אותו, שם לו אותו מתחת לשולחן, אומר לו, יצרו פרי, עכשיו שלא תשכחו את הארץ, כן? עזבתי את הארץ בוערת, אתם מבינים מה וכולי. לא מוותר על התפילין, לא מוותר על השבת, לא מוותר על שמירת הברית, שתבינו. ואתם יודעים איזה שם היה לי, מני אדרי, זה היה, אתם מבינים, כל הבנות וניסיונות וכולי, והייתי שומר על עצמי, מאוד. ידעתי ביום שאני פוגם, פלוני בירח, ודאי יפרקו אותו. מה ששמר עליי זה שמירת הברית. שמרתי מאוד את הברית. נזהרתי מאוד מזרע לבטלה. נזהרתי מחילול שבת. נזהרתי להניח תפילין.
כל יום שלא יעבור עליי יום בלי להניח תפילין. בלילה הייתי אומר שמע ישראל עושה וידוי. בסייעתא דשמיא. לא מוותר על הדברים, מברך על מה שאוכל, וגם עושה דברים מטורפים. יוצא, עולה על אופנוע, רעול, שתי כלים, מפוצץ, מפוצץ, הכל סרטים, כל הכביש נסגר, מסוקים, שתבינו, השתבח הבורא צדיק, יסוד העולם. בסייעתא דשמיא. בקיצור, רבותיי, ככה ברחתי לחוץ לארץ, לבלגיה, לאנטוורפן, ובאנטוורפן, אתם יודעים, יש את הבורסה של היהלומים, עסקאות ועניינים, באו לשדוד אותו. בן אדם הוציא כלי, הוצאתי גם, התקרבתי, כמובן, שמתי את הכלי ככה מתחת לז'קט, התקרבתי עד לבן אדם, עד לצ'צ'נים, יושבים שתי צ'צ'נים. צ'צ'נים זה העם הכי, הכי אכזרי שיש בעולם, למי שקצת יודע את הדברים בפנים. רבותיי, אני מוציא את הכלי במרחק של 2 מטר לערך, הבן אדם קולט, רואה אותי, מוציא גם דורך. אני דורך, עשיתי עוד צעד אחורה, 30 סנטים, בפרוטוקול אני אומר לכם, 2.30. הוא מכוון עליי, אני מכוון עליו, בום, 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 בום. שתבינו, זה לובי. בית מלון, לובי, בחוץ, הכל מתנפץ. מה זה הסרטים? כולם אנשים יורדים ברצפה, ממש כמו בסרטים. אבל זה אמת. זה לא במצוירים שם שהולכים לקבל כסף. מי שמת הולך לקבל משכורת. לא. פה זה בלייב, בחי. אני מרגיש את הנשמה שלי יוצאת מהגוף, חוזרת לגוף. מהיריות, הכדורים עוברים לי ליד הראש. אתם מבינים מה זה כוח? אדם רוסי, דלת, ענק, צ'צ'ני, יורה, בום, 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 בום. יורים אחד בשני. רבותיי, הוא מקבל ממני 5 כדורים. אחד בכתף, בבטן, בחזה, ביד. הוא לא נופל. בן אדם מאוד חזק, מאוד. מישהו אמר לי, הרב, חבל שהוא לא קיבל את הכדור בראש. אמרתי לו, צדיק, אם הוא היה מקבל את הכדור בראש, אני לא הייתי פה היום. סתום שהוא לא קיבל את הכדור בראש. עילת העילות, סיבת הסיבות. יש מצבים שאדם עצור ומתפלל שהבן אדם לא ימות. כי אם הוא ימות, אז הוא ימשיך את הטיול. בסייעתא דשמיא. בקיצור, רבותיי, אני מרגיש את הכדורים עוברים לי ליד הראש, כאבים תופת. לא כאבים עדיין, עוד לא מרגיש כאבים, מרגיש את הנשמה שלי פורחת מהגוף. יוצאת, נכנסת, כאילו אני באוויר. הכדורים זה נהיה פתאום כמו חלום. כאילו אני בתוך חלום, אבל זה קורה. אני מרגיש שזה דחף להסתובב, שלא לקבל כדור בפנים או בראש. אני שם יד על הראש, אני מסתובב, אני מקבל כדור בריאה. ובאותו יום דווקא לא הייתי עם שכפץ. בדרך כלל, אפילו למכולת הייתי יוצא עם שכפץ. בגלל כל הבלגן עם כל מה שהיה שם. אבל בורא עולם סיבב את הדברים כדי שנעשה תשובה באמת, כמו שצריך. אמר לי, מנחם, אני לא רוצה אותך רק מניח תפילין שומר שבת. מכירים את אלו, עזוב אותי, הרב, אני מניח תפילין שומר שבת, זהו. לא מספיק, באמת שלא מספיק. אשריך, חזק, גדול, אבל שתגיע לעולם שכולו טוב, אתה תבין שזה לא מספיק. כי שם המציאות, כל מעשיך בספר נכתבים, אין לטוב ואין לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אתה יודע מה זה כל האדם? זה לא בילויים, מועדונים, סטלות, ידידים, בנות, בנים, אלעד קצת, קצת גיהינם, קצת וריה, בתי מלונות, מסתלבטים, נעשן נרגילות, נעביר את הזמן, נשרוף את הזמן, זה לא זה נשמה. קודש בריחו יש לו מנפה מיוחדת, נוריאל, מנפה מיוחדת, הוא לוקח את האדם הזה, את ה-70 שנה, שם בתוך המנפה, מנפה. כמה הוא בתורה, בירת שמיים, שורי תורה, הצדקות, כמה יש מ-70 שנה? 4 שנים, 5 שנים, זה האדם. כי זה כל האדם. אשריכם, אשרי מי שיבין את זה. כי גסחיש ונעופה, ימינו כצל עובר, וכל התענוגות כלא היו. נוריאל, כמה נהנית בחיים? כמה עשית חיים, נוריאל? מה יש עכשיו בכיסים? כלום, וואלה, כלום. וואלה, ריק. וואלה, ריק, בוד הרב, לא עשינו כלום, שום דבר. כל מה שעשינו, נו, היית בקוסטה ריקה, היית בתאילנד, היית במרוקו, היית בבולגריה. מה יש לך עכשיו, יהיה ככה וככה? היי, הצדיק. מה יש לך בידיים? הנה, הוא אומר כינים. מה יש לך בידיים? וואלה, כלום, הרב. ולא רק זה, לפעמים אדם הוא בבאסה. למה בבאסה? נוריאל, למה בבאסה? כי הוא רוצה לחזור לשם. הייתי צעיר, הייתי יפה, והייתי, והרבה בננות מסביבי וכו' וכו'. ואביר אותה איני כן צפים על המים, נוריאל היקר. אבל מה נשאר? סוף דבר הכל נשמע. תזכור שבסוף
האלוקים יביא במשפט. תהנה אח שלי, תסתלבט. מה אתה רוצה ממני? לא אמרתי כלום, נשמה. רק באתי להאיר לך את העיניים. באתי להאיר לך את העיניים, נשמה הרבנית. שלא תעברי חבר ועוד חבר ועוד חבר. הרב זה, פתחתי מוסך של אקסים. איך אמרה לי? זה אק 6, אמרה לי. זה MBW. אתה מבין? זה אק 6. אמרתי לה, בגבות שלך, בכבות שלך, זה אק 6. אקס 5, אקס 6, אקס 7, זה האקס שלי הרב. אין בעיה רבנית, זה האקס שלך. מחר מחרתיים את בהיריון עם התינוק בעגלה ובזמן קריב. איך תסתובבי עם כל האקסים האלה שמה? איך לא נעים, אה? הוא היה איתי, הוא זה, הסתלבט עליי, צחק עליי. אל תשכחי שרוצים לנצל אותך, זה הכל. איך אמר לי מישהו, אומר לי הרב, אפשר ברכה? עומד איתי, עומד לידי, עם בחורה לידו. אמרתי לו, מה, להתחתן איתה? הוא אומר לי, לא, הרב, חס ושלום, איך אתה מדבר? עכשיו, זה בחורה שלו, זה חברה שלו. הוא אומר לי, הרב, זה לא בשביל להתחתן, זה להעביר את הזמן. אמרתי לו, יא סמו, יא אדביה, יא מלשין, יא שוטר. ככה זה בת ישראל, ככה מדברים על בת ישראל, זה להעביר את הזמן. הרבנית, תשמעי מה הוא אומר. אמרתי לי, הרב, עזוב אותו, מסטול. מסטול, טוב? בסייעתא דשמיא, יש בחורות להעביר את הזמן ויש בחורות להתחתן, אתם מבינים? מה, יכולה לגדל לי את הילדים הרב? תראה איך היא הולכת. מה, עם בחורה כזאת אני אתחתן? שתבינו גם איך הגברים מסתכלים על אנשים. כמה שהאישה היא יותר צנועה במרכאות, ככה רואים את זה לפחות זמן וכולי. כמה שהיא יותר צנועה, אני אומר לכם נאמנה, בתור אדם חילוני, אם תראו תמונות שלי, אתם לא תאמינו שזה אני. בלי נדר, אולי אני אעביר לכם תמונות אחר כך. אתם לא תאמינו, אני מבטיח לכם נאמנה. כן, לא היה לי זקן ופאות וכולי, והייתי נראה לפנים, השם ישמח אתכם. וסייעתא דשמיא, תאמינו לי נאמנה, שתראו את התמונות, לא תאמינו שזה זה. הזקן שובר, הפאה שוברת וכולי, אבל השתבח הבורא בכל העולמות. ובסייעתא דשמיא, הבחורה צריכה לדעת נאמנה. שהיא פוגמת ומקלקלת ויורדת לאן שהיא יורדת. בסוף נופלים גם בהפלות. אומרת לי הרב, אני יכולה להתחתן בגיל כזה? מה עכשיו הריון? נכשלת גם בהפלה. הפלה זה רצח, וכל החיים שלה נעצרים, ולא מסתדרים דברים. התקשה להם מישהי לפני 3 שבועות. אמרה לי הרב, היא התרסקה עם האוטו. היא התרסקה עם האוטו והיא חלמה את זה לילה לפני. ולמה? יראו לה את התינוק שהיא הרגה אותו. היא יודעת שהנשמה הזאת שהיא פילה רודפת אותה. והיא צריכה תיקון, צריכה לעשות תיקון. זה ככה במאמר מוסגר. בקיצור רבותיי, כשהסתובבתי קיבלתי כדור בריאה, כדור מצד שמאל, באתי לרוץ, קיבלתי כדור מצד ימין, 2 כדורים בגב קיבלתי. באתי לרוץ עוד, הקמה לי הרגל, נפלתי. לא היה לי כוח לרוץ. קודם כל כאבים תופת, צצות, קיבלתי את הכדור בריאה, כדור 9, יוצא מהכלי חם רותח. נכנסתי בתוך הריאה, הסתובב לי בריאה, הרגשתי נורל כאילו הדליקו לי אש בתוך הגוף, כאילו מסעית נכנסה לי בגב. ממש, כמו טיל של טנק הרגשתי. כאבים תופת, כדור הסתובב לי בתוך הריאה, והרגשתי כאבים עזים אדירים שלא תדעו לעולם, שלא נדע לעולם אמן. אבותיי, אני שוכב על הרצפה, יעידו שמיים וארץ. התגדל והתקדש שמרבה. אותו צ'יצ'ני מתקרב עד אליי, הוא פצוע, 5 כדורים הוא קיבל. הוא מתקרב עד אליי, נפלתי ברצפה. הוא שם לי את הכלי בראש. ממש נוגע, ברזל נוגע בראש. הוא שם לי את הכלי בראש, הוא לוחץ, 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 לוחץ. 10 שניות, 12 שניות, זה היה נראה כמו נצח. ואני מחרחר, אני שוכב על הכביש. חזק, אבל אני לא מקבל חמצן לראש. הרגשתי כאילו נתנו לי פטיש, 5 קילו בתוך הראש, חזק. פצצה שאי אפשר לתאר אותה מהלחץ שלא קיבלתי חמצן, והוא מעליי עם האקדח בראש, הוא לוחץ, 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 ולא יוצא כדור. 10 שניות, 12 שניות והוא נפל. אדם בגוף התפזר לו, לקח לו זמן עד שהוא נפל. עוצר אוטו שלא יודע מה קורה, רק ראה אותו שהוא נפל ורואה אותנו שוכבים על הכביש. What happened, you need to help? הוא שואל אותנו באנגלית, צריכים עזרה, מה קרה? הוא שם לו את הכלי בראש. הוא אומר לו, take me now hospital, if not I kill you. קח אותי עכשיו בית חולים אם לא אני רוצח אותך. זה הצ'יצ'ני אומר לו. הוא מעמיס אותו לאוטו, לוקח אותו לבית חולים. אני שוכב בתוך שלולית של דם. הייתי בגיל 22.
בסייעתא דשמיא בשנת 2002 לערך למניינם. הייתי בתוך שלולית של דם, הייתי עושה הרבה מצוות בבלגיה בחוץ לארץ. סתם ככה אני רק אזרוק לכם ממה שהייתי עושה. היה לי בית, וילה, שתי קומות, רק למסכנים שהייתי סוחר אותו, דואג להם לאוכל, בישולים, כל מה שצריך. רק מי שרוצה לבוא ישמור שבת, יש תפילין על השולחן ושבת, זה מה שהייתי רוצה מהם. שתבינו, דירה שהדבר הזה הציל אותי, צדקה תציל ממוות. ממש ממש הבנתי מה זה כוח של הצדקה, מאוד מאוד. ואחד הדברים, זה אחד מן אלף ממה שהייתי עושה שם בחוץ לארץ, והיה לי ארגזים של כסף נאמנה, ומאיפה שזה בא לשם זה הלך, לקנטינות ועורך דינים, מאות אלפי דולרים. כל תיק שניהלתי זה היה תיק בצבע, כן, מטענים, ניסיונות לרצח, כלים וכולי וכולי. כל תיק כזה ולהביא עורך דין טוב משלמים הרבה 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 מאוד כסף, 70-80 אלף דולר זה בקטנה של תיק כזה. דיברתי הרבה על גזל, נחזור לזה. דיברתי הרבה על גזל, כמה זה אסור לגזול. גזל אין לו תיקון על פי התורה, גזל אין לו תיקון. אדם שגזל, אם הוא נפטר מן העולם, הוא חוזר בגלגול והוא חוזר לעולם, שזה צער שאי אפשר לתאר אותו. גזל אין לו תיקון, רק והשיב את הגזלה. אם תרצו אחר כך נפתח את הדברים יותר. אמר לי מישהו, הרב, אתה רואה? מה אתה אומר גזל אין לו תיקון? הרב, תראה, לפני כמה זמן הוא עשה איזה עבירה, נפל באיזה תיק, העורך דין לקח לו 50 אלף דולר. אומר לי הרב, אתה רואה, אם לא הייתי עושה את העבודה היא וגונב 50 אלף דולר, לא היה לי מאיפה לשלם לעורך דין. אמרתי לו, ימלשין, יסמורי, אם לא היית עושה את העבודה, לא היית נופל בתיק. אתה יודע מה בורא עולם עשה לך? אתה גזלת 50 אלף דולר, בורא עולם זרק אותך לבית סוהר, שתשלם 50 אלף דולר. וזה רק התחלה, אתה תקיא עוד הרבה. אתה תקיא גם כפל כפליים. אז אדם חושב, אם אני אגנוב, אז יהיה לי כסף. לא! אם תגנוב, יהיה לך כסף, בורא עולם יפיל אותך בצרות, שאתה תצטרך לשלם את הגזל הזה. וגם איסורים קשים וכו' וכו'. לכן צריך לדעת, רבותיי, אחד הדברים הקשים על פי התורה הקדושה זה אבון גזל. וגם בחורות, אמרה לי מישהי, הרב, הייתי מלצרית, אני לא כזאת שודדת, אבל הייתי מלצרית ולא הייתי מעבירה את הכספים. זה היה נכנס אצלי בכיס, סוף היום הייתי ממשיכה הביתה. כל יום הייתי לוקחת 600-700 שקל, כל יום. כל יום. היא עבדה שם שנתיים, שלוש. אתם יודעים כמה כסף היא לקחה להם שם? ולא ידעו, הייתה כל כך חמודה והבעלים אהבו אותה, ולא יודעים מי הגזלן במקום. היא אומרת לי, מה הדין, מה אני עושה? אז הסברתי את ההלכה, אם תרצו, אחר כך ניכנס בפנים, בתוך עובי הקורה, מה ההלכה אומרת. אני גזלתי, אני לא יודע למי. הייתי פעם באילת, לקחתי איזה פאוץ' על החוף, לא יודע. הייתי בתל אביב, לקחתי איזה משהו, לא יודע מי זה הבעלים, למי מחזירים. אחר כך, בלי נדר, אם תרצו, בהצבעה בעזרת השם יתברך, אנחנו נפתח גם את הדברים האלו. רבותיי, אני בתוך שלולית של דם, שתי כדורים בגב, כאבים תופת, דמעות זולגות, אני עושה תשובה, ידעתי, עשיתי דברים מאוד מאוד וכולי בחוץ לארץ. ברוך השם שזה נפל על הגויים, הצ'יצ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, שהיו סוחדים את היהודים, אנחנו היינו באים עליהם והיינו עושים להם תיקונים ככה, כמו שאתם אוהבים, בסייעתא דשמיא. חזק, חזק, זה או למות או לחיות, שתבינו. אז ככה שאין הרבה אופציות ואתה בכל הכוח. בסייעתא דשמיא עשיתי הרבה דברים קשים שם. אם נתבונן היום, הצלתי הרבה יהודים שעל פי ההלכה עשיתי דברים טובים, כן, בסייעתא דשמיא. איך שלא יהיה, בתוך השלולית של דם, אדם עושה תשובה. דמעות זולגות, אמרתי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, אני מבקש סליחה על הכל, ריבונו של עולם. אמרתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. כל מי שיצליח לעשות את זה במוות שלו, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מובטח לו. לא ישר גן עדן אח שלי על כל החפלות וכל השטויות, כן, קריוקים, עניינים, עכשיו זה החריף, הסמוי הזה מתוודה ברגע האחרון, אתה מבין, רוצה לגנוב את הקופה, זה לא בדיוק ככה. אבל נכון, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, וכל המתוודים יש להם חלק אל העולם הבא. והרמב״ם פסק שאדם שמתוודה ועושה תשובה ברגע האחרון הוא גם בעל תשובה, אבל זה לא בעל תשובה משובח והגמור שדיברו עליו, כי הוא לא כבש את יצרו ולא כבש את היצרים, זה בא לו ברגע האחרון, הוא לא עמד בתאוות וניסיונות וכו'. בקיצור, רבותיי, איך שלא יהיה, זה ככה
עוד איזה נקודת אור שאני נותן לכם עד 120, שנזכה כולנו בתורה וירת שמיים, לפחות הרגעים האחרונים, עד 120 תזכרו את השיעור הזה, שאדם יגיד, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. מישהו היה במסיבה, במסיבה במגדל העמק, דקרו אותו למוות. הוא נפטר אחרי 40 דקות לערך. בזמן שהוא היה שותה דם, הוא אומר לחברים שלו, תגידו לרב מנחם אדרי, שיגיד עליי קדיש. תראו מה זה, הוא גוסס. ומה שהיה לו בראש, הוא נדקר למוות במסיבה. מה שהיה לו בראש, תגידו לרב מנחם אדרי שיגיד עליי קדיש. היום אני אומר עליו קדיש, דרך אגב. לפני איזה חודשיים לערך הוא נפטר, נרצח למוות. מסיבה, אנשים אכלו וכולי, כל מיני כדורים, הוא לא הבין מאיפה זה בא בכלל, מישהו דקר אותו. הוא נדקר במצב מאוד קשה, עד שהגיע אמבולנס לתוך המסיבה הזאת, הוא איבד הרבה דם וכולי. בזמן הזה הוא אמר להם, תגידו לרב מנחם אדרי שיגיד עליי קדיש. אז אם אדם מצליח לתפוס, קודם כל זכות גדולה שהמשפחה התקשרו אליי ואנשים פנו אליי וכולי, זה גם זכות גדולה שהוא זכה להוציא את זה בפה. תגידו לרב שיגיד עליי קדיש, שברוך השם אנחנו אומרים עליו קדיש, וזה ודאי פועל הרבה מאוד. רבותיי, במצב שאני הייתי נמצא בו, עשיתי את הוידוי, אמרתי שמע ישראל, כאבים תופת, אי אפשר לתאר אותם, התנתקתי מהגוף. תקשיבו טוב רבותיי, אין גבר ואין אישה שיחיו ולא יראו מוות. אין אדם בעולם הזה שיחיה ולא יראה מוות. כל סוף אדם למיטה, כן? כל אחד יעמוד ביום הזה, ביום האחרון. זה יום לא פשוט בכלל. זה הפרוטוקול האמיתי של האדם. זה כל המעשים של האדם. הכל, המעשים שלך, איך שאת יוצאת, איך שאת באה. עניינים, חברים, ידידים, כל מה שאת עוברת בחיים, כל הכישלונות, כל הנפילות. הכל יבוא איתנו, אין דבר נעלם ממך ואין נסתר מנגד עיניך. אתה חופש כל חדרי בטן, רואה חליות ולב, הכל גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם. בוטי, תקשיבו טוב, אני הייתי מת. אני מספר לכם מה ראיתי במוות. בחיים שלי לא נגעתי בסמים. בחיים. רק ספורט. אף פעם לא נגעתי בסמים, לא בשתייה. לא התחברתי לזה לעולם. אני אומר לכם את הדברים ממקום סחי, ממקום אמיתי, פשוט, אמיתי. לא היית בסך לאף פעם? אף פעם, אח שלי היקר. אפילו בפורים אני שותה קצת יין והולך לישון. יושן קצת, וזה עד לא ידע. בזה אני מקיים את ההלכה. למה היו לי במשפחה כאלו שמתו, לא עלינו, לא עליכם ברמינן? מצד הקרובים שמתו מסמים, זה היה לי איזה חרב כזאת. חוק, עיקרון, לעולם אני לא אגע בסמים. ממה שראיתי, וראיתי גם את השטויים האלו שנזרקים. קיבלתי על עצמי, הייתי קצת אדם, ברוך השם פיקח, לראות את הדברים. איך אמר לי אבא שלי, זיכרונו לברכה, רני כפרת משכבו, והשיעור לעילוי נשמתו, אמן. אבא גבריאל בן מנחם אמר לי, מנחם, חתכתי. אבא עבר, בתי סוהר, עבר הרבה. אמר לי, חתכתי, יצא דם. אתה רוצה לחתוך לראות שיש דם? תלמד על הבשר שלי. ובאמת, זכיתי לקחת הרבה מזה. רבותיי, במוות שלי, הייתי מרחף, התנתקתי מהגוף, אני מרחף מעל הגופה. בגובה של 2 מטר לערך, יצאתי לתוך מנורת פלורוסנט. אתם רואים את האור הזה? זה חושך, זה לא אור. מול האור הזה שעמדתי מולו, זה פי מיליון. אור לבן, לא הצהוב, הלבן. נכנסתי בתוך המנורה, ואני בתוך אור חזק, אדיר, שאי אפשר לתאר אותו. ואני רואה את הכל מלא אור אבל, כל השמיים אור, הכל מלא אור. שנצייר עכשיו כאילו הכניסו אותנו בתוך מנורת פלורוסנט, ואת רואה את כל האור, וכל מה שיהיה סביבך, כל מה שיהיה סביבך זה רק אור. ואני רואה באור הזה את כל החיים רצים. אופנועים, סוסים, ים, מועדונים. כל מה שעברתי בחיים, אני רואה. הכל אני רואה. רץ. סרט נע. תמונות. את הדברים הטובים, ואת הדברים הלא טובים. מהדברים הלא טובים אני מנסה להזיז את זה ממני, אבל זה עוטף אותי. זה מה שאמר רבי אליעזר הגדול, העבירה מלפפתו ליום הדין, והמצווה מתהלכת לפניו, שנאמר והתהלך לפניך צדקך. אפשר לראות את זה בעולם הזה. חשבתי שאדם עבריין בא עם שוטר לבית משפט, אז הוא בא איתו כבול. השוטר עם העבריין זה כמו העבירה מלפפתו, זה מלפף אותו. ולהבדיל שרב בא לסדר קידושים, שאני מגיע לערוך חופה, אז השמש, העוזר, הולך ואומר, פנו מקום לרב, פנו מקום לרב, והתהלך לפניך צדקך. ממש בעולם הזה אפשר לראות מלכות הדערה כמלכות הדרכיה. אפשר לראות את הדברים בפנים, איך הם קורים. בקיצור, רבותיי, אני רואה את העבירות, אני רואה את הדברים הלא טובים, ואני רואה את הדברים הטובים.
כל זה אני מרחב באוויר בגובה של 2 מטר מהגופה שלי. אני רואה את הגוף שלי בתוך שלולית של דם, ממש אבל, ממש. כמו שעכשיו אני אקום וזרוק את הז'קט באמצע הרחוב, פה ברחבה, ובמקום לבוא לעזור לי, אתם תעזרו פה בז'קט, תלכו לז'קט. רבותיי, שתבינו, הנשמה שלי, אני עומד ואני מסתכל על הכל, אני מרחב באוויר, ואני רואה את הגופה על הרצפה בתוך שלולית של דם. אני מנסה להבין מה רואה את מה. איך אני רואה את עצמי? אני מרחב באוויר, ואני רואה את הגוף שלי בתוך שלולית של דם. אני לא מול המראה, אני שואל את עצמי במחשבה. אני לא מול המראה, איך אני רואה את עצמי? רבותיי, תקשיבו טוב, זה פלא פלאות. ואני מסתכל על עצמי, ואני רואה את עצמי רוח, אור. אני מסתכל, אני רואה את הידיים, אני רואה את הזרועות, האצבעות, אני רואה את הידיים, אני מנסה לגעת ביד, בצורה כזאת, תסתכלו לפה. אני מנסה לגעת ביד, ככה ממש, והיד נכנסת יד בתוך יד. זה אוויר, כן? ממש, אני רואה את היד נכנסת בתוך יד, אני מנסה לגעת ככה ביד, ואני רואה את היד ככה עוברת. מנסה לגעת, להבין מה אני. איך אני רואה את עצמי? מי אני? וכל מה שאני נוגע זה רוח. אני מנסה לגעת ברופא, אני מתקרב עד לרופא, אני מנסה לגעת ברופא, אני רואה את הזרוע ואת החמישה אצבעות, אני מנסה לגעת בו, אני רואה את היד שלי נעלמת בתוך הגוף שלו. חוזר, מוציא, חוזרת להיות יד. אני מנסה לגעת בפנים, אני לא מצליח. אני יודע שיש לי פנים, אני לא מצליח לגעת בהם. אני מסתכל על הגוף, אני רואה את עצמי כולי אור לבן. אני מנסה לגעת בגוף, בחזה, היד נכנסת, נעלמת. אני מוציא, חוזרת להיות יד. אני לא רואה את היד, אני רואה את הגוף. אבותיי, תדעו נאמנה. איך שאתם נראים פה בעולם הזה, כך אתם תיראו לעולם הבא. לכן על פי הקבלה יש עניין עם זקן ופאות. לא סתם. הפאה לא סתם. זה לא המצא. זקן זה לא המצא. אם יש לך זקן צרפתי אח שלי, אתה תהיה עם זקן צרפתי למעלה. אם הרבנית הצדיקה הולכת עם שורט, היא תהיה עם שורט למעלה. עם גופיה, גופיה למעלה. טוב, מה העניין הרב? טוב, מה זה חשוב הרב? שנה איך אני אראה למעלה? בטח. אם את צנועה למטה, את תהיה צנועה למעלה, והתרוויחי שלא יתקרבו אלייך המזיקים. שימו לב מה אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי כותב מפורש בזוהר הקדוש, שהאדם נפטר מן העולם, הגוף שלו זך. זך, הרוחניות. איך כתוב? מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי. אלוהי, נשמה שנתת בי תאורה. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. ויפח באפיו נשמת חיים. החומר הולך לבור, נגמר, מכסים, אי אפשר לעמוד ליד זה. היינו עולים אחרי שיבה, להגיד תהילים, להגיד פסוקים, אי אפשר היה לעמוד מהריח הקשה שעולה. השם ישמור ויציל, מה יישאר מהגוף? העיקר זה הנשמה. הנשמה היא ממשיכה לעולם שכולו טוב. מאפר באת ולאפר תשוב, והרוח אל האלוקים תשוב. זאת אומרת, העיקר זה הנשמה. רבותיי, אני רואה את הכל, תוך כדי שאני מרחב באוויר, אני שומע צרחות שאי אפשר לתאר אותן. בכי של ילדים. אבא, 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 אבל חזק, חזק, חזק. והרבה מאוד. תחשבו לקחת איזה 1,000 תינוקות ולסדר אותם כמו שאתם מסדרים את הבגדים בארון. ילד על ילד, חולצה על חולצה מקופלת. ככה נשים תינוק על תינוק, ניקח 1,000 תינוקות בתוך שירותים. חדר קטן. ונמלא ונדחוס את כל החדר ילדים. וכל הילדים בוכים. ככה אני שומע צרחות. אבא, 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 אבל זה נכנס בתוכי. אני לא מצליח לאטום את זה. אני מנסה לאטום, אני לא מצליח. אתם יודעים מה זה? מה אתה אומר, שלי בחור, טוב? היי, גיבור. הנאה של כמה, אפילו אני לא קורא לזה הנאה. דמיון של 2-3 דקות, 4 דקות. היית מסתול 6, 7, 8, מכילה מגבותכם. דמיון של כמה דקות אתה מנפץ את הנשמה. אני אסביר גם מה התיקון. כמובן שאין ייאוש כלל בעולם. בת ישראל, תביני שאם את מעלה תמונה לא צנועה, אז חס ושלום רואים ומעבירים וחושבים וכולי, שנבין את ההשלכות.
יש לי ישיבה לבעלי תשובה, כמו שאמרתי. בא אליי תלמיד, אומר לי, הרב, זהו, אין לו כוחות. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, הרב, יש לי שכנה שהיא לא הולכת בצניעות. ראיתי אותה שהיא לבושה ככה שורט, ואיזה גופייה היא הייתה נראית, משהו השם ישמור ויציל. הכל היה נראה ולא נראה. הרב, אני מתפלל, אני רואה אותה בסידור, בתוך הסידור, בתפילה. אני אומר, אדוני, שפתי תפתח, פייגיתי לתך. אני מתחיל להתפלל. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אני רואה את הרבנית. אני רואה את הרבנית במרכאות. הצדיקה, הצנועה, אני רואה אותה בתוך התפילה. הרב, אני מניח תפילין, אני רואה אותה בתוך התפילין. הרב, אני עושה ברכת המזון, אני רואה אותה בתוך ברכת המזון. הרב, חצי שנה אני פוגם זרע לבטלה על התמונה שהוא ראה אותה. בוטי, שתבינו. הוא אבא והיא אמא. עד 120, כל הרוחות האלו ירדפו אותה, ויגידו לה, אמא, אמא, היא תגיד, אני לא אמא שלכם, אבל זאת אמא. והאבא זה פלוני. לכן שנבין כמה חשוב הצניעות של האישה, שהיא מצניעה את עצמה, היא ניצולת מעין הרע. אחד הדברים הקשים ביותר לאישה, שהיא לא תמות ולא תכלה ולא תהיה הכרה ויהיה לה מזל טוב בחיים, אחד הדברים הקשים זה עין הרע לאישה. כתוב הגמרא אומרת, בבא מציע, והסיר אדוני ממך כל חולי. מה זה כל חולי? רב אומר, זה עין הרע. התורה אמרה לאישה, תהי צנועה, כדי שלא יסתכלו בך בני אדם ולא ישלוט בך עין הרע. תיזהרי, את חשופה לעין הרע, תהי צנועה. אז זה שאישה הולכת בצניעות, היא זוכה שהמזל שלה מתגבר לטובה, להצלחה, לזוגיות, לפרנסה, למציאת חן. זה הצניעות של האישה. זה ככה במאמר מוסגר. רבותיי, אני שומע את כל הרוחות, אני שומע את כולם, אבא, אבא, אני נכנס בתוך איזה מנהרה של אור, אני נכנס עם האור הזה חזק, מושך אותי אליו, אני נכנס לתוך האור הזה, ואני רואה מלא פנים, מלא ילדים, כל זה אני רואה מסביב, כל זה תינוקות, כל זה נשמות, אבל הפנים שלהם משונות, העיניים, האף, האף על המצח, האוזן על הפנים, זה נשמות ארטילאיות, זה רוחות שלא באו ברחם של אישה, בצורה של וכולי. הילדים בוכים, נשים צועקות, כל זה אני שומע את הכל, צרחות, צרחות, אני מנסה לאטום את זה, אני לא מצליח. אני שומע קול חזק שעולה על כל הקולות של הילדים והבכי. תשובה, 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 תשובה. זה נכנס בתוכי. אני רואה את האור הזה, מתוך האור הזה אני שומע את הקול. תשובה, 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 תשובה. מה אני אומר במחשבה? אין לי פה. אני אומר אמן, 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 אמן. אני נשבע על התשובה, רבותיי. נשבעתי והקיימה לשמור משפטי צדקך. התשובה החזירה אותי. בזכות שנשבעתי שאני חוזר בתשובה, חזרתי לזה העולם בחזרה. אבל לפני שחזרתי, היה לי משפט בעולמות העליונים. מצאתי את עצמי עומד בבית דין של מעלה. אתם מכירים את הבן איש חי? שמעתם על הבן איש חי הצדיק? אדם ענק שבענקים, צדיק יסוד עולם. ראיתי אותו נמצא בבית דין של מעלה. אני רואה את הבן איש חי, צדיק מצד ימין, מצד שמאל, שלא זיהיתי אותם ולא ידעתי מהם, כי הטלית הייתה יורדת על הפנים. אני רואה את הבן איש חי באמצע. ושופטים אותי, מביאים מגילות, מגילות של כל הדברים הלא טובים שעשיתי. ומגילות, מגילות על דברים טובים שעשיתי. מלמדים עליי זכות, מלמדים חובה, וברוך השם נגזר לחיים ולא למוות. וזכיתי לחזור לחיים, שפתחתי את העיניים, היה לי אזיק ביד, אזיק ברגל, שתי בלשים היו לידי, בעצם שלחו לי טביעת אצבע לארץ, ואמרו להם, זה בני אדרי, זה לא איציק זוהר. איציק זוהר זה היה פספורט המזויף. אמרו להם שהוא יסיים בחוץ לארץ, תסגירו אותו לארץ. ואז כמובן המשכתי בארץ, מחוץ לארץ, סיימתי כמה שנים בהפרדה, זכיתי לשבת ללמוד תורה, הרבה תורה, לשבת שמה ברוך השם, ללמוד תורה ימים ולילות, כמה שנים טובות, ואחר כך הביאו אותי פה לארץ, וברוך השם היה לי ניסים ונפלאות. בזכות שמירת הברית, בזכות שמירת הברית, אדם זוכה לזיווג האמיתי. נכון, הרבה שואלים, הרב, איך אני אדע אם יהיה זיווג שלי? איך אני אדע? איך קוראים לך צדיק? ליאור, ליאור היקר, מה אתה אומר צדיק? הכרתי מישהי, פונה אליי בחור, באמת שאלת השאלות.
הרב, הכרתי מישהי, איך אני יודע אם זה הזיווג שלי? היא שואלת גם, היא מתקשרת גם, הרב, איך אני יודע אם הוא הזיווג שלי? אני באמת לא רוצה לפספס. אני רוצה את הזיווג שלי. מה אתה אומר לי, אורי יקר? איך אני יודע אם זה הזיווג? אתה זוכר? אם היא באותה מידה שלך, לא? אם היא אותה מידה שלי? אני רק שומר שבת, והיא גם רק שומרת שבת. אז היא הזיווג, צדיק? לא. ודאי שלא. תראו מה אומר רבי שמעון בר יוחאי. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. את רוצה לדעת אם זה הזיווג שלך? לא תדעי לעולם, אלא אם כן, תשמרי על הצניעות ותשמרי נגיעה. אם תיכנסי איתו לחופה, בזכות שאת שומרת, אם תיכנסי איתו לחופה, זה הזיווג. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, התקשרת אליי מישהי, אומרת לי, הרב, איך אני אדע? אמרתי לה, תשמרי נגיעה. אומרת לי, נו, מה, ומה, מה יהיה הרב? אמרתי לה, תגיעי לחופה, אם תגיעי לחופה, זה הזיווג. אמרת לי, ואם לא, אמרתי לה, משמיים מצילים אותך ממנו. אבל אם לא תשמרי נגיעה ותיכשלו בעבירה, אז זהו, עוזבים אותך. ואז אין מזווגים לו לאדם אלא משהו. הוא מחרבט? היא מחרבטית. הוא פוגם? היא פוגמת. הוא מקלקל? היא מקלקלת. למה גירושים? למה בעיות? איזה בנות, יפהפיות. הכל, לא חסר לה כלום. פתאום גירושים, שתי בנות. בן, בת, לא יודע מה. מה קרה, הרב? אמר לי, בוא תראה איך היא מדברת, הרב. היא מקללת כמו גילו איזה אחד שחיית בהפרדה. איך היא מדברת כמו גנגסטר, איך היא מקללת. איך היא מדברת, איזה ניבול פה, איזה כללות. אמרתי לו, צדיק, את זה לא ראית לפני שהתחתנת? אומר לי, הרב, אתה לא מבין, גם אני כזה. אתה מבין? אז מה אתה רוצה, צדיק? אתה רוצה את הזיווג האמיתי שלך? תשמור על עצמך. ואני אספר לכם מעשה אמיתי, איתי עם בחורה, שהייתי צריך להתחתן, ותראו איך בורא עולם סיבב את הדברים. הכרתי מישהי מהולנד, קוראים לה סיוון. ממש בקיצור, כי סיפרתי את זה הרבה פעמים. שתבינו כמה משתלם לשמור את הברית, וכמה משתלם לבחורה, לבת ישראל, ללכת בצניעות. כמה אור היא זוכה, וכמה היא מרוויחה. רבותיי, הכרתי את הבחורה הזאת, יפהפייה, אין דברים כאלה. שם צייר אותה. יש הלכה בשולחן ערוך, שאדם רואה אישה יפה, יפה יפה, לא יפה, יפה יפה, מברך, רואה אותה מברך, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שככה לא בעולמו, שככה לא לקדוש ברוך הוא יש יצירה כזאת יפה, יש לו בת ישראל יפה כזאת. לפני שאתם הולכים לברך את הברכות רק, תיזהרו צדיקים, כי כתוב בתורה, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שלא תברכו ברכות לבטלה. כן, אז את זה אל תקיימו את ההלכה הזאת, עד שתבואו אליי תלמדו אותה טוב טוב, כי יש עוד הרבה תנאים להלכה. בקיצור רבותיי, סיוון הזאת מהולנד, היא הייתה שככה לא בעולמו. היא הייתה יפהפייה, אין דברים כאלו. אתם יודעים, יש בחורה יפה שזה מסתכל אומר חמודה, מה? ויש מישהו אחר מסתכל אומר יפה, מושלמת. סיוון הייתה, אני אומר לכם נאמנה, אני לא מוסיף. כל מי שראה אותה, אמר היא יפהפייה. זאת הבחורה שנכנסתי לבית כנסת בחוץ לארץ, בבלגיה, אז לא ידעתי כל כך על שמירת העיניים. הרמתי את העיניים לעזרת נשים כי מאוד רציתי להתחתן, פחדתי לא למות בלי ילדים. אמרתי, לפחות שיהיה איזה בן זכר שיגיד קדיש, שיהיה משהו נשאיר בעולם איזה משהו. כי מי שנפטר מן העולם בלא ילדים, כאילו לא היה בעולם. שתבינו, אחד הדברים הקשים בעולם, אדם צריך להזדרז ולהתחתן מהר. יש לך בחורה טובה, תתחתן צדיק. לא מבולבל, למה היא בצבע כזה, או בצבע כזה. מי שלא שומר את העיניים, לא ינוח, כל החיים שלו לא ינוח. לא משנה איזה בחורה תקבל אח שלי היקר. תקבל את מלכת היופי. חצי שנה נשמה, אתה כבר תסתכל. יערור איזה קוף, תסתכל עליו. אין, זה ככה זה נשמה. אדם מתרגל למה שזה, לא יעזור כלום. אם אדם לא ישמור את העיניים שלו, הוא לא ינוח ולא ישקוט לעולם. כי זאת יש לה יופי כזה, וזאת מיוחדת בזאת, וזאת יש לה שיער כזה, וזה העיניים כאלו. אין לה דבר סוף אח שלי. אתה רוצה להיות טמבל מפגר כל החיים? אל תשמור את העיניים נשמה. מה אתה חושב שהתורה אומרת לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה רק לזכות לגן עדן? מי ששומר את העיניים שלו זה גן עדן בעולם הזה. גן עדן בעולם הזה יש לו מנוחה בנפש. יש לו שמחה, יש לו שלווה. הוא שמח בחלקו. הרי אדם וחווה היו לבד בגן עדן.
אז זה גן עדן. אתה רוצה להיות בגן עדן? תזכור שרק אשתך היא גן עדן. תזכור, כי אם תתחיל להסתכל, לא תמצא את הגן, אח שלי. אתה תלך לאיבוד, נשמה. אתה תלך, תיפול לגיהנם, כן, כמו שאמר פה החכם. בקיצור, רבותיי, בסייעת הדשמאי, אתה החכם, כן, זה החכם, עם הקרטון על הראש, בסייעת הדשמאי, עם הכיפה הצדיק. שם ישמח אותך, איך אמר הרב, לא משנה מה יש על הראש, יהיה עלה של חסה. העיקר יעשה מה שצריך, מה זה משנה מה יש על הראש? כובע, כיפה, סרוגה, לא סרוגה. תניח תפילין, שמור שבת, שהרבנית תטבול במקווה. תברך על מה שאתה אוכל, תתפלל. תגיד ברכו את השם המבורך. קדוש, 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 אדוני צבאות ולא כל הארץ כבודו. אשריך לחיי העולם הבא. אשריך לחיי העולם הבא. בקיצור, רבותיי, סיוון הזאת, הייתי צריך להתחתן איתה בחוץ לארץ. הכרנו, היינו מאוהבים מאוד. היא אהבה אותי בטירוף, מאוד. היא לא ידעה שאני בעייתי ויש לי בעיות בארץ. אמרתי לה, אני רוצה סיירת גולני ואני רוצה חטיבה וכו' וכו'. לא סיפרתי לה על החיים שלי. רק רציתי מאוד להתחתן וחזרתי בתשובה. האמת שקיבלתי על עצמי תשובה שלמה. והיא הייתה צדיקה, מאוד מאוד צדיקה. היינו אמורים להתחתן בבלגיה. קרא את העיריות, נוריתי. הלכתי לבית סוהר כמה שנים, הסגירו אותי לארץ. אחרי חצי שנה שלי בארץ בבית סוהר, השתחררתי למעצר בית, 100,000 שקל ערבות והזיק ברגל. על התיקים שמוצאתי יהודיות מערבים. זה העבירה שלי. שפטו אותי ערבים גם, שתבינו. שופטים ערבים. שתבינו מה זה, איזה תקדים זה. נהל תיק שמוציא יהודיות מערבים, ובאתי לפני שופט ערבי. אתם מבינים מה זה, איזה תיקון? בסייעת הנשמע, אבל גם שם בורא עולם, גם כי ילך בגי צל מוות, לא יירא רע. למה? למה? כי אתה עמדי. מה זה אתה עמדי? אנשים אומרים את זה, כי אתה עמדי, לא יירא רע, למה? תגיד לי, ככה וככה, אתה מניח תפילין, אתה שומר שבת, השתבח הבורא מכבד הורים, מברך על מה שאתה אוכל, לא יירא רע כי אתה עמדי. מה זה, אתה יודע בשביל שבורא עולם אתה עמדי, מה אני צריך לעשות שאתה עמדי? תהיה אתה עמדו בעולם הזה, הוא יהיה איתך לעולם הבא, יהיה אתה עמדי לעולם שכולו טוב, בסייעתא דשמיא. בקיצור, רבותיי, הייתי צריך להתחתן איתה, נפל, לא הסתדר. הגעתי לארץ, עצור חצי שנה בארץ, דפיקות בדלת, רבותיי בארץ, דפיקות בדלת, דופקים לי על הדלת, אני פותח את הדלת, אני במעצר בית, אני רואה את סיוון. בארץ. סיוון רדפה אחרי אח שלי. תאמין כמה היא אהבה אותי? בקיצור, רבותיי, אני פותח את הדלת, אני רואה את סיוון עם תיקים, בוכה דמעות, יפה, בן פורת יוסף, וצנועה וצדיקה. חלום. אם הפסדתי משהו בחוץ לארץ, שהייתי נמצא בבית הסוהר, ואם כאב לי על משהו, זה רק על הבחורה. רק על סיוון. לא כסף, לא עסקים, לא שמות, כלום לא עניין אותי. עד שהייתה לי בחורה טובה לבנות בית, זה היה בשבילי הכל. רבותיי, דפיקות בדלת, אני פותח, אני רואה את סיוון, יפהפייה, ילדה טובה, צדיקה, צנועה, חלום שלי. היא אומרת לי, מני, במפתה, יש לי מפתה צרפתי. כן, מני, מני, לא אכפת לי מה אומרים עליך, תקשיבו טוב, כי היה לי כתבות. היו כתבות בחוץ לארץ שאני ואני ואני והפרח בגני, כן? וסייעתא דשמיא. אז היא אמרה, לא אכפת לי מה כותבים עליך, מה אומרים עליך. אני אוהבת אותך ואני מאמינה שעשית תשובה. רבותיי, תקשיבו טוב למה שאני אומר, כן? תכף תשמעו את הבום בסייעתא דשמיא, תראו איזה... איזה קידוש השם, מה זה כוח של מי ששומר את הברית. תקשיבו טוב רבותיי, וזה לחיים שלנו. ומה זה בת ישראל ששומרת על עצמה. מה היא זוכה מבורא עולם, איזה מתנות היא מקבלת מהקדוש ברוך הוא. בקיצור רבותיי, היא נכנסה לבית, אני במעצר בית, הייתי חודש במעצר בית, והיא נכנסה לבית אחרי חודש היא באה. היא באה, הייתה איתי עוד חודשיים וחצי, בסך הכל 3.5 חודש. תכף תבינו גם למה אני אומר את זה. אני אומר לה, סיוון, איך ידעת שאני פה? היא אומרת שהיא הייתה בקשר, עשתה 1 ו-4, משפחת אדרי בצפון, משפחה בלי עין הרע, בן פורת יוסף גדולה, הגיעה לאיזה דוד, ביקשה את הטלפון שלנו, איך שלא יהיה הגיע. מה עשית? אבל איך אמרת להורים שלך בבלגיה לבוא לארץ? מה עשית איתן? היא אומרת לי, סבא וסבתא בחולון. אמרתי להם שאני מתגעגעת לסבא וסבתא, באתי לחולון וחיכיתי לך שתשתחרר. שתבינו.
עכשיו, היא הייתה עובדת בסוכנות של וולבו בחולון. היא הייתה דוברת שפות, כן? היא הייתה דוברת שפות, אז היא הייתה מאוד מוצלחת, והיא הייתה מוכרת רכבים בסוכנות של וולבו בחולון. תכף תבינו גם למה אני אומר את זה. בקיצור, רבותיי, כשאני הייתי במעצר בית, היא באה, וחיינו ביחד חודשיים וחצי בתוך הבית. היה לי ניסיונות איתה, אין דברים כאלו. אי אפשר לתאר, ואני לא יכול גם לספר לכם, שלא יהיו רואים, אבל רק שתבינו מה. הייתי נרדם בארבע לפנות בוקר, היא הייתה באה, מחבקת אותי, מנשקת אותי, הייתי מזיז אותה ממני, והייתי בוכה דמעות. הייתי אומר לה, סיוון, כדור בראש לעמלק, אני לא פוגם. אני נכנס לחופה בעל תשובה. את יודעת מה זה בעל תשובה? אני לא אמחה לעצמי כל החיים אם אני לא אכנס לחופה בעל תשובה. כדור בראש, לא פוגם. אח שלנו גיבור, לא פוגם. ראיתי את בורא עולם, ראיתי עולם שכולו טוב. קיבלתי חיים, אני צריך להיות ככה וככה אם אני אפגום. היה ככה וככה, וסייעתא דשמיא. בקיצור, רבותיי, ככה אני איתה ניסיונות, אבל אני לא מעריך עליכם את הניסיונות. הייתי שוכב בספה, לא יכול לזוז מרוב הכאבים. כמה שנים טובות שאמרתי, אז כל דבר זה רגיש, אדם רגיש. פעם נסעתי עם איזה נהג מונית, אז הוא ראה אותי במראה, ירדה מישהי לעבור את המעבר חצייה, והיא לא הייתה צנויה, לא הייתה צנועה. עשיתי ככה בעיניים, שמתי את היד, הוא קלט אותי במראה, הוא התחיל לצחוק. הוא אומר לי, מה אתה עושה, כבוד הרב? עכשיו הוא לא מכיר אותי, הוא לא יודע מי אני, מה אני, כלום. והוא צוחק, אמרתי לו, מה אתה צוחק, יא מלשיני, הסמוי? הוא הסתכל אחורה, לא מבין. הוא אומר לי, מה אמרת? אמרתי לו, מה אתה צוחק, יא ככה וככה? מה מצחיק אותך? הוא אומר לי, לא, כשירדנו, הגענו למעבר חצייה וירדה הרבנית, שמת את היד, לא לראות אותה. הוא אומר לי, אתה יודע כמה כאלה אני רואה כל יום? זה לא מזיז לי. אמרתי לו, אח שלי, אתה מת. אתה מת, זה לא מזיז לך. מי שחי, זה מזיז לו. מי שמת, זה לא מזיז לו. אמרתי לו, אתה יודע למה אתה דומה? אחרי שעושים את המנגל, סיימו לאכול, נגמרו הפחמים, מה נשאר? האפר הזה נשאר, דמוי פחם, אבל אם תיגע אין שם כלום. אמרתי לו, זה התח שלנו גיבור. אתה יודע, מת, מי לא מרגיש? מת לא מרגיש. אבל מי שחי מרגיש, זה אמת רבותיי. בקיצור, רבותיי, הייתי שם קרח על הבטן מרוב כאבים וסבל שהייתי סובל בניסיונות עם סיוון, עם אותה בחורה. והיא הייתה משכנעת ורוצה שנהיה ביחד, ואומרת לי, אבל איך תדע שלא יבואו לקחו אותך המשטרה, שבינתיים אני אהיה בהיריון, נזכה לבן זכר. וככה בוכה, וככה מבקשת, וככה ומתחננת והכל, ואני לא פוגם, רבותיי. שומר על הברית, עד לחופה. תראו מה זה, מי שרוצה לדעת אם זה הזיווג, עד לחופה. בקיצור, רבותיי, התגדל והתקדש שם הרבה. ביום, עשיתי בקשות לצאת כל מיני וכולי, עשיתי בקשות לעשות חופה, עשיתי בקשות לעשות חופה, לצאת לאולם, לעשות חתונה. אמרו לי, אתה לא יכול. מנעו ממני כי פחדו שאני לא אצא וכולי וכולי, שאני לא אברח. איך שלא יהיה, עשיתי חתונה בבית. סיוון נמצאת בשולחן, כתובה, הרב מקדש, הכל נמצא לפניי. 11:30 בלילה. אני רוצה לשים לה טבעת, לקדש אותה. מלא אנשים, קטרים וכולי, שירים, אחיך החליפה, רבנית, שמלת קלה. הכל טוב. השתבח הבורא בכל עולמות. אני רוצה לשים לה טבעת, רבותיי, תקשיבו טוב. 11:30 בלילה, נכנסים ימר לתוך הבית. ימר. מסתכל, אמרו לי, אדרי, אנחנו מכבדים אותך. תעשה מה שצריך, תן לה טבעת, תתחתנו. אנחנו מחכים פה. יש איזה תיק, בבת גלים זרקו רימונים על ערבים, נפצעו קשה וכולי, אני הייתי חשוד בתיק הזה. שים לה טבעת, הכל טוב. שים לה טבעת, הכל טוב. אמרתי, מה קורה פה? אני שומר על עצמי, שומר את הברית במסירות נפש. עכשיו שאני רוצה לשים לה טבעת, עכשיו ימר, כשהייתי בחוץ לארץ, לא הסתדר, שמרתי על עצמי. שבאתי בארץ, פעם שנייה, שמרתי על עצמי. עם ניסיונות, עם הכל, לא פגמתי. באותו רגע, 11:30 בלילה, לשים לטבעת, עכשיו ימר, אמרתי, זה לא הזיווג שלי. אם יש כל כך הרבה מניעות,
זה לא הזיווג, בורא עולם שומר עליי שאני לא אתחתן איתה. רבותיי, תקשיבו טוב כמה אנשים עוברים את זה, ולא שמים לב למניעות מה בורא עולם מדבר אלייך, מה הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. לא שמים לב לזה. בקיצור, רבותיי, אמרתי אני לא שם לטבעת. החלפתי בגדים, אמרתי אני אלך איתם. אבא אמר לי, תשים לה. אמרתי לו, אבא, זה לא נראה לי שלי. היא לא הזיווג שלי. הוא אומר לי, על מה אתה מדבר? איזה זיווג? תראה איזה תיקים, איזה חפסה, איזה מאסר. על מה אתה מדבר? פחות משהו, התייחדויות קצת. יהיה לך איזה צלם אנוש במאסר, שיהיה מישהי שתהיה איתך. לך תדע איפה הוא יהיה, מה יהיה. שים לה טבעת. אמרתי לו, אבא, אני אוהב אותך. מה שתגיד לי, אני אעשה, אבל תדע, זה לא שלי. אומר לי, אתה יודע מה, תעשה מה שאתה יודע. אני לא רוצה להתערב לך בחיים. אמרתי לו, אבא, תישאר בבית, מה הבעיה? אז עוד חודש, עוד חודשיים, נתחתן. אני אומר לך, יש לי הרגשה שהבחורה לא שלי. רבותיי, חודשיים וחצי ניסיונות עם קרח אני יושן. לא יכול לזוז, בוכה דמעות. חברים אומרים לי, מה יש לך, נהיית, בבא? בקטנה, שתחרר. מה תשתחרר, יא, ככה וככה? איזה תשתחרר? רבותיי, תסתכלו לפה. תסתכלו מה אני מראה לכם. תראו מה זה, בכל מיליליטר של זרע, טיפה כזאת ופחות. בכל מיליליטר של זרע, כל טיפה קטנה כזאת, יש 120 מיליון תאים. כל תא של זרע בפוטנציאל להיות אדם. צדיק, תקשיב טוב מה אומר המדע, מיקרוסקופים של מאות אלפי דולרים. בכל מיליליטר של זרע, כל טיפה קטנה כזאת, יש 120 מיליון תאים. אח שלנו גיבור, אח שלנו גיבור, בקטנה הרב. אין בעיה, אח שלי. בקטנה, צא לדרך, נשמה, הכל טוב. תתמודד. בפעם אחת של זרע זה מיליארדים. אם ישאלו אתכם פעם, תוכיח לי שהתורה מן השמיים. בוטי, עכשיו היורי תשובה שלכם, אתם לא יודעים מה זה עושה בשמיים. אם יגידו לכם, תוכיח לי שיש תורה משמיים, זאת התורה משמיים. אחד מהנקודות שמוכיחות שתורה מן השמיים, זה זה. גמרא במסכת נידה, בדף י' ג' עמוד ב'. אמר רבי אלעזר, כל מי שנכשל בזרע לבטלה, כאילו מביא מבול לעולם. איך אתה משווה זרע לבטלה למבול? מה היה במבול? מיליארדים הושחתו. איך אתה משווה זרע לבטלה למבול? היום המדע מוכיח שבזרע לבטלה יש עולם מלא. רק שהאדם לא רואה את זה בעיניים שלו. אבל במיקרוסקופים נדירים שמכפילים את זה פי מיליונים, בעשרות אלפים, מאות אלפים, רואים בתוך המיקרוסקופ מאות אלפים. ובסך הכל זה מיליארדים. שאדם יבין מה זה פגם הברית, כמה זה קשה, רחמנא ליצלן. וכמה שכר אדם מקבל, כמה שפע פרנסה, בריאות, הצלחה. התקשר אליי בחור לפני כמה חודש, חודש וחצי לערך, בוכה. הוא אומר לי, מצאו לי אמא, לא עלינו, לא עליכם ברמינן. מצאו לי את הגידול, לא עלינו, לא עליכם. אמרתי לו, צדיק, בוא נעשה חוזה. בוא נעשה חוזה. כן, כן, אין בעיה. נמניח את זה. ודאי, זה מים אחרונים הרבנים. צריך מים אחרונים. שים ברכת המזון, אתה עושה מים אחרונים, זה מים אחרונים. מה נעשה? יצר הרע חייב לנשוך משהו, לקחת. רבותיי, לא משנה, לא משנה. גדול השלום, בטח, מה? שלא יגזל שינה. בקיצור, רבותיי, בסייעתא דשמיא, התגדל והתקדש שם רבה, בכל, התקשר לי הבחור הזה, אמרתי לו, צדיק, הוא בוכה על אמא שלו שלא תמות. בוא נעשה חוזה. שמור את הברית, שלושה חודשים, אמא תהיה בריאה. אומר לי, הרב, אתה מבטיח? אמרתי לו, אני מעיד עליי שמיים וארץ. שבזכות שמירת הברית שלך, אמא תהיה בריאה. אומר לי, אבל הרופאים אמרו, הקרנות, זה יתפזר לה בגוף, לא עלינו, לא עליכם, וזה נקבה. אמרתי לו, בורא עולם, לא אכפת לו נקבה זכר. אני מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אנוכי אנוכי אדוני, ואין מבלעדיי מושיע. תבינו. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. קודשא בריך הוא נתן את המחלה, קודשא בריך הוא ייקח את המחלה. הכל תלוי בנו, שאנחנו נעשה לפניו נחת רוח, אז הוא יעשה רצוננו. רבותיי, חודש וחצי, חודש וחצי, בסייעתא דשמיא, יש בחורה שקיבלה על עצמה צניעות. חודש וחצי, חודשיים, הוא חודש. המחלה מתה, המחלה נעלמה. תראו מה זה כוח של שמירת הברית של הילד, להציל את אמא ממחלה, להציל את אבא מאסון. להציל את עצמו מכל מיני מאסרים, מכל מיני דברים רעים. שמירת הברית שאדם מקבל על עצמו, הוא פודה את עצמו מדינים קשים ביותר. בת ישראל שהולכת בצניעות, מקבלת על עצמה צניעות, מצילה את עצמה מהרבה הרבה צרות. רחמנא ליצלן.
וזה בדוק, זה אמת. אותה בחורה שאמרה לי שמצאו לה את הגידול בגרון, אמרתי לה, רבנית, תביא את כל הבגדים הלא צנועים לשרוף אותם, קיבלה על עצמה צניעות, הלכה לבדיקות, זה חתיכת שומן. זה שומן, אבל איך שומן? אני מעיד עליי שמיים וארץ שזה היה מחלת הסרטן בר מינן. אחרי שהיא שרפה ועשתה מה שעשתה, זה נהיה חתיכת שומן, גוש שומן. בורא עולם בא בשבילו להפוך את זה לשומן, אח שלו. את רוצה ממני, אני רוצה ממך. תעשי לי נחת רוח, אני אשמח אותך. תשמרי לי על העיניים של הבנים שלי, אני אשמור על העיניים שלך, על החיים שלך. בקיצור, רבותיי, סיוון, לא שמתי לה טבעת, הלכתי עם השוטרים, חקירות, אחרי 3 שבועות קיבלתי טלפון. אני מתקשר הביתה, אבא אומר לי, הצדיק, אני אוהב אותך. אמרתי לו, מה קרה, אבא? הוא אומר לי, סיוון בהיריון. רבותיי, תקשיבו טוב. יעידו שמיים וארץ, אמת לאמיתה. סיוון, הבחורה הזאת בהיריון, אבל זה לא שלי. לא של התחנה, זה לא שלי. אני לא הייתי איתה, שמרתי על עצמי, איך היא בהיריון? מה התברר? אבא ראה שהיא מתרחבת, גודלת, נתן לה כוס, אמר לה, תביאי שתן. נתנה שתן, עשה את הבדיקה, סיוון בהיריון. הוא אומר לה, סיוון, את בהיריון, זה לא מנחם. ואז היא התחילה לפקוד ואמרה שהיא תתאבד, היא תתאבד אם נגיד למנחם. אז אבא שאל אותה, בסדר, אבל מה קרה? היא סיפרה שהיא באה בשבוע הראשון להיריון. היא הייתה עם איזה גבר שם בעבודה, בסוכנות של הוולבו שם, לקח לה בכוח וכו' וכו', ככה היא סיפרה. היא באה אליי בהיריון, שתבינו, אני כמה שנים שומר על עצמי, קדוש ברוך הוא ניסה אותי בניסיונות שאין דברים כאלה, אם הייתי שומע לחבר'ה והייתי פוגם איתה פעם אחת, הייתי אומר לעצמי רק פעם אחת, מה בורא עולם לא יבין אותי, כמה שנים אני שומר, פעם אחת אני פוגם. הייתי מחבק איזה פיטבול, איזה אמסטף קטן. וואלה, זה לא שלי, אח שלי. זה לא שלו. עכשיו, זה לא רק לא שלו, זה גם היא לא שלי. גם הבחורה זה לא זה. תראו מה זה שמירת הברית. אתם מבינים את ההשלכות? זה לא האישה, זה לא הילדים. אתם מבינים את ההשלכות? רבותיי, השתחררתי מהבית סוהר, יצאתי לשידוך, התחתנתי עם בחורה שקוראים לה סיוון. אתם מבינים את זה? זה לעומת זה ברא אלוקים. אמר לי הקדוש ברוך הוא, לפני שאני אתן לך את סיוון האורגינל, אני אביא לך את הסיוון המזויף. אם תעמוד ותהיה חזק, אני אתן לך את האמת. רבותיי, בשמירת הברית זוכים לכל הישועות. אין דבר בעולם יותר מלראות מזומן בזמן, תנסו אותי. נאמנה. אדם יקבל על עצמו שמירת הברית, מה שאתה רוצה, ומה שאתה רוצה להצליח, מה שאתה רוצה שיהיה לך ישועה, בדוק. וזה מזומן בזמן, תקשיבו טוב. אם יש משהו אצל בורא עולם מזומן בזמן, זה שמירת הברית. יהי רצון שבורא עולם יזכה אותנו לתשובה שלמה, ליראת שמיים טהורה, להגדיל תורה עולה אדירה, להרבות גבות שמיים, להתגדל ויתקדש מרבה על ידינו אמן. רבותיי, אני רוצה אחד אחד, משהו קטן, בשתי דקות סיימנו. שתי דקות, השם ישמח אתכם. וזה יהיה לישועתכם, שזה ישועה גדולה. כתוב בזוהר הקדוש שמתכנסים הרבה אנשים לשמוע דברי תורה, ומקבלים איזה קבלה קטנה, זה משבר מנעולים דה פרזלה בעולמות העליונים. בעולמות העליונים נגזר פה על מישהו חס ושלום, איזה גזרה, איזה תאונה, איזה אסון, איזה חולי, איזה צרה, איזה בית סוהר, חס ושלום לא יבוא ולא יהיה. עכשיו, בקבלות של כולנו, ולא רק שלנו, גם של ההורים שלנו והאחים שלנו והאחיות שלנו, כולם זוכים לבטל ולשבר מנעולים דה פרזלה. מנעולים של ברזל משברים. נעבור אחד אחד. קוראים לי מנחם בן זהבה. כל אחד יזכור, יגיד את השם שלו ושם של אמא, נגיע גם לנשים. משהו קטן, קבלה קטנה, תפילין. 5 דקות אח שלי. להניח תפילין, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, תוריד. ככה תתחיל. נטילת ידיים, ברכת המזון, להשתדל יותר בכיבוד הורים. קריאת שמע של המיטה, זה תיקון עצום. לתת צדקה בכל יום, להתחזק יותר בשמירת העיניים, למחוק את הפייסבוק, את האינסטגרם. כל אחד מה שרוצה. כל אחד מה שיכול, מה שזה, כולם יכולים. השאלה ברצון שלנו, בעזרת השם יתברך. אז נתחיל ממך, אח שלי היקר. צדיק, איפה אברהם ויצמן? הוא פה? אברהם. איפה אריה? איך קוראים לך, אח שלי גיבור? סטאר. סטאר? סטאר היקר. סטאר בן אמא? רונית. סטאר, משהו קטן, צדיק. קבלה קטנה, אתה יוצא איתה? תלך איתה לכל החיים.
אתה צריך עזרה, אני אעזור לך. לפני שאתה נרדם, תגיד על הקרית, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אפשר? הכי קל בעולם, נכון? זה דיגום גם הברית אדיר. בסדר? אש עדיין גזור עליך חיים טובים, הצלחה בכל, אמן. ליאור? ליאור בן רחל. קבל על עצמו להתחזק בתפילין. להניח תפילין כל יום. השם יתברך יגזור עליך חיים טובים. רפואה וחיים, הצלחה בכל, פרנסה, זוגיות מושלמת. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, ואני המוהל של הבנים שלך, אמן. אמן. לידך. בזריזות, שם, שם של אמא, קבלה. כל אחד כבר יחשוב שאני מגיע אליו, שם, שם של אמא, איזה קבלה קטנה. אני אומר לכם, זה מעמד אדיר בשמיים. מה שתרצו, בעזרת השם, יהיה ישועה גדולה. שם, שם של אמא. לידור, בן. גנית, זה מים אחרונים, אל תדאג צדיק. איזה קבלה רבנו, תפילין, מניח כל יום? שבת, משהו? יניח. יניח, אמן, השם יגזור עליך חיים טובים, הצלחה בכל, אמן. שם ושם של אמא. ויתר בן חנה. תפילין, בעזרת השם, השם יגזור עליך חיים טובים, אמן, תשובה שלמה, אמן. לידו. כפיר בן רונית. להניח תפילין כל יום, אמן, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, אמן. איך השם? עומר בן דליה, ליטול ידיים בבוקר זה מאוד חשוב, השם יגזור עליך חיים טובים, הצלחה בכל, אמן. איך השם שלך, צדיק? גילי היקר, גילי, אתה חיזקת אותנו, היום חיזקת אותנו. גילי בן ציפורה? בטח, עמוד הטבח של המושב, אה? המושב יושב עליו. אבוס, הנה. השם ישמח אותך, העיניים של המושב, זה יותר נכון. מה אתה אומר, אח שלנו גיבור, איזה קבלה, ללכת איתה כל החיים, תצליח, אמן. אה, צדיק, יש תפילין? נו, אתה רוצה להזמין דרכי? או שנזמין לך, אנחנו נעשה פה צ'יק צ'ק מגביד, זה מה, זה מה, צ'יק צ'ק. אתה יודע מה? תראה מה זה, רבנו, איך השם שלך, תזכיר לי? גילי, יש לי תפילין באוטו בשבילך. קיבלת? מניח כל יום 5 דקות? כל יום 10 דקות. 10 דקות, אבו סיין הגבר, גיבור. הנה, יש לי תפילין באוטו, כפיים רבותיי, כפיים. יש לי תפילין באוטו משמיים, מילת האלות וסיבת הסיבות. אז יש לך תפילין, קיבלת תפילין מהודרות. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה ירד שמיים, הצלחה בכל. אמן ואמן כן ירצון. אמן. איך השם רבנו? מתן בן גלית. מתן בן גלית. מה אומר אח שלנו גיבור? שבת, שומר שבת? תפילין? כן. מתחזק, קבל על עצמך? אני אעשה. אמן. בורא עולם יעזור לך, תוציא אותם, תניח כל יום, תראה ישועות. השם יגזור עליך חיים טובים, הצלחה בכל, אמן. איך השם אח שלי? מאיר בן אליזה. צדקה, לתת כל יום צדקה, השם יעשה איתך צדקות, צדקה תציל ממוות, השם ירפא ויחזק אתכם, אמן ואמן. הרבנית, לא לברוח לנו, אה? קבלה קטנה חשובה, את לא יודעת מה זה קבלה קטנה. רוצה עכשיו לפני שאת הולכת? אני בא, ברוך השם. לא לי מרוח, רבותיי, אתם לא יודעים איזה חשוב זה. נעזור לכם, כל אחד אפשר קבלה קטנה, לא חייב משהו ש... אח שלנו גיבור. מאור היקר. ברוך. ברוך, בן. אושרית. תפילין, קבל על עצמו. תפילין, נניח תפילין, השם יגזור עליך חיים טובים, הצלחה בכל. אמן ואמן כי נרצון. אליהו בן אורלי. אליהו בן אורלי. צדיק. צדיק. תלית קטן, אליהו. בונים לו בית מדרש בבית. לובש. השם ישמור עליך. קריאת שמע עם וידוי, אתה עושה כל לילה קריאת שמע עם וידוי על המיטה. תודה אח שלי, חזק את זה. אני אוהב אותך, חזק את זה, זה חזק. בסדר? תשובה, לעשות תשובה לפני שאתה נרדם, הנשמה עולה. צריך לעשות תשובה. כל מה שעברת כל היום. הוא עושה בית מדרש בבית. אל תדאג, הוא יעשה גם וידוי על המיטה. בקרוב. עולמי, הכל טוב, בשמחה. בסדר? הנה אבא שלו פה. הנה אבא שלו פה. אבא שלו, איך קוראים לו, אליהו? ליאון היקר. קוראים לו אליהו. הוא אליהו. הוא אליהו הצדיק, כן. אליהו בסדר? כי עד שמה קודם כל וידוי על המיטה, בסדר? כן. יופי. ליאון היקר, תפילין, נשמה 5 דקות. דרך ארץ. עזוב, דרך ארץ יש לך. זה יש לך, עזוב, נשמה. 5 דקות, אח שלי. למען בורא עולם, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. חלף עבד, הוא עושה מה שתגיד. מבטיח לך. הנה, בזכות זה, רבנו. מבטיח לך, רבנו. בזכות תפילין, רבנו. חלף הבעד, הוא עושה מה שתגיד לו. עד רבה. ליאון היקר, 5 דקות. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. טוב, צדיק. שם יגזור עליך חיים טובים, שפע גדול.